אמרנו, זה הגיל. היו חגיגות. עברת על הקשישות כבר. כן. טוב, בוקר טוב חברים. אנחנו מתחילים, מתוחים את, בעצם את סדרת האירועים שלנו לשנת תשפ"ג. זה המפגש הראשון שאנחנו מקיימים השנה. אנחנו יודעים שכולכם נמצאים באיזשהו תהליך של תחילת שנה, פותחים שנה בגדול, פותחים את הסמסטרים, אז זה נראה, זה תקופה מאוד מאוד לחוצה גם לכם וגם לנו, אבל אנחנו בכל זאת חשבנו שנושא הוידאו נכון יהיה לקיים איזשהו מפגש, מפגש בנושא הזה בתקופה הזאת. אני חשוב לציין שנושא הוידאו הוא נושא שמלווה אותנו שנים, ואנחנו כאן מתייחסים להיבטים שונים בתחום הוידאו. בשנתיים האחרונות הנושא הזה תפס תאוצה ועוד פעם שוב נכנס לפעילות של המוסדות מבחינה של תשתיות, כיתות משולבות, היברידיות וכולי, ועד חומרה ונושאים של תשתיות במוסדות. ואנחנו רוצים לתת לזה איזשהו מענה ברמה המנטלית, שבצורה זו או אחרת יעזור למוסדות, גם מבחינת הכלים שיש לנו בסל הטכנולוגיות, אבל גם מבחינת הנושאים והשיחה והמידע שאנחנו מצליחים לרכז ולהעביר לכם. ולכן קיימנו את המפגש הזה היום. כפי שראיתם, הוא נושא מאוד מאוד עשיר ומגוון. נדב ארגן פה מתחת לרדאר יום עיון מדהים, אני ככה עברתי והוצאתי עכשיו שוב תזכורת לאנשים שנרשמו ולא הצטרפו, אז אני מאמין שתכף יצטרפו אלינו, אבל יום עיון מרתק שאני סקרן מאוד לראות מי ומה הולך להיות פה. אני רוצה להזמין את כל הפורום הזה, בהמשך ליום העיון הזה, לעזור לנו בחשיבה לאיזה כלים ומה הם הנושאים שהיינו רוצים לשלב במסגרת הוידאו. זה נושא שתמיד עוזר לנו, ואינפוט מכם שמגיע תמיד עוזר לנו לגבש את התוכנית העתידית שלנו, ולראות איפה אנחנו יכולים להקל ולעזור לכם. אז אנחנו נעבור לנדב, נתחיל את היום עיון. אמרנו שאנחנו מאוד מודים לנדב על המפגש הזה, ולכל צוות מיטל, ולכל הדוברים, שזו רשימה מאוד מקובלת שנשמע אותם היום. אז בואו נתחיל. בבקשה נדב. חן חן, תודה רבה. יאללה, סקרין שר. אז אני, למי שלא נכנס ממש בדקות האחרונות, עוד עשינו איזה שפל קטן, זה פחות או יותר סדר הדוברים, וגם נשתדל להיות קרובים לשעות, למרות שלא יודע אם חלק ירצו קצת יותר זמן או פחות זמן, יספיקו לפני או אחרי לצמצם את המצגת, אז חשוב פחות יהיה הסדר. ניסיתי לעבור בין כל המוסדות ולשאול מי מעוניין, ככה לרענן אותנו בסטטוס, במצב הוידאו אצלו, והאמת כולם, כמעט כולם היו מאוד מאוד עסוקים בפתיחת שנה, אז לא התעקשתי, לא ניסיתי לכופף את האצבעות, אבל ככה דרך החברות שכן מציגות, אני מניח ש... לפחות בהכוונה שלי ביקשתי שיהיו דברים שקשורים בפעילות במוסדות, אז גם אני מניח שמי שיציג מהחברות ידבר על דברים שהם עושים בתוך המוסדות עצמם. הרעיון המאוד מאוד מאוד כללי של המפגש זה עכשיו שיש לנו המון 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 וידאו מכל מיני כיוונים וזורם לנו לתוך המוסד, איך אנחנו מאחסנים אותו בצורה יותר זולה. אני חושב שזה אחד מהאתגרים שכולם חזרו עליו שוב ושוב, אז ביקשתי באמת מכל אחד שמציג לתת איזשהו דגש או כיוון על הנושא הזה, וזה המכנה המשותף. כמובן אתם מוזמנים סביב כל טכנולוגיה שתוצג, להעלות איזה שאלות שרלוונטיות אליכם, לפתוח דברים שכואבים יותר או פחות לאיזשהו דיון, נסות אולי לשמוע ממוסדות אחרים, זו הזדמנות, איך הם מתמודדים אולי עם איזשהו נושא שאתם לא כל כך צריכים לקבל עליו מענה, ונקווה שבסוף גם תישארו איתנו לאיזשהו דיון שנקיים עוד יותר פתוח על דברים שלא הוצגו היום. אני מתחיל בלשעשע אתכם קצת בתחום AI,
כלי AI שמשולבים בתחום של יצירת וידאו, אני בשנה שנתיים האחרונות מאוד עסוק בתחום הזה, בעיקר שם בוויצמן, וזה תמיד ככה על הרקע נצברים לכל מיני כלי AI שרלוונטיים, זה לא דברים שאנחנו משתמשים בהם, כי אנחנו מתעסקים בפיתוח AI לחינוך, אבל לא, זה דברים שקשורים לוידאו, אז אני ממש קופץ ומתחיל להדגים, כל דבר במצגת, בוא נראה, כל דבר במצגת הוא קישור, אז גם אם אני עובר על כל מיני דברים בצורה ככה יחסית מהירה, המצגת היא עוד מעט זמינה אליכם, נעלה אותה בגמר המפגש, ותוכלו להקליק ולהירשם ולהתנסות בכל אחד מהכלים האלה, רובם מאוד מאוד ברורים, ואני מתחיל באיזושהי הודעת עדכון כללית, יש לי איזשהו מפת חשיבה, איזושהי מפת חשיבה שבה אני תמיד מארגן ומעדכן לעצמי את כל היקום של הוידאו סביב מודל, אז בתקופה האחרונה נוספו כל מיני כלים, חלק מהכלים התמוססו, אתם מוזמנים לשמור לעצמכם את הקישור הזה, שהוא מתעדכן מעת לעת, ותמיד אם יש לכם איזשהו פתאום צורך להיכנס לתחום שלא הייתם בו עד היום עם המוסד, תקשורת, קבוצות, אחד לרבים, איזה כלים אפשר להתקין בתוך המודל, האוריינטציה פה תמיד זה סביב מודל איכשהו, כן? אבל יש דברים שגם עומדים בפני עצמם. אז זה לעיונכם, אין לי פה הרבה מה להציג, מי שמכיר מכיר. ומיד ל-AI, AI, ML, DL, Machine Learning או Deep Learning, זה האקרונים עם הקיצורים שכולם פחות או יותר מכירים, ואני אתחיל עם הדבר שנקרא Stable Diffusion. Stable Diffusion זה איזשהו כלי, שאם יש לכם סרטון וידאו, תוך כדי שהסרטון רץ, כן, אחרי שהתקנתם את הכלי אצלכם, תוך כדי שהסרטון רץ ואתם רוצים להחליף רקע, אתם פשוט כותבים באנגלית איזה רקע אתם רוצים, והוא מחליף לכם בווידאו את הרקע תוך כדי שהווידאו רץ, בריל טיים, כמו שאתם רואים פה בהדגמה, מאוד מאוד מעניין ומשעשע למי שמייצר סרטים. זה הדוגמה הראשונה, Stable Diffusion, מישהו מכיר את זה במקרה? או משתמש, שמע? לא? אוקיי. אז גם כלי יחסית חדש. אבל זמין לקהילה. כלי נוסף, שהייתה לו אפילו איזושהי כתבה מסוימת בעיתונות, אמן בשם קוטימן, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, קוטימן, אמן ישראלי, שאני חושב הרבה זמן ככה לא שמענו ממנו, פתאום לפני איזו תקופה ממש קצרה, מספר שבועות צץ לו עם איזשהו וידאו קליפ, שכל הוידאו קליפ נעשה בעזרת AI, עם כלי שקוראים לו דיסקו דיפיוז'ן, ואני לא אפעיל לכם את הכלי, את הוידאו עצמו, את הדגימה, אבל אתם תוכלו לראות בעצמכם, ממש הוא ישב, כתב טקסטים, מילים, וכל הוידאו, כל הוידאו ארט נוצר סביב הדבר הזה, מרשים מאוד מאוד מאוד, אני מניח שזה משהו שגם אפשר לנסות ולקחת לתחום של החינוך, מול טקסטים, שאתם מכינים. כלי נוסף, שגם יש לי תחושה יכול לעזור לכם בצורה מאוד משמעותית, בשם סינתסיה, זה כלי שמייצר לנו אבטרים, והאבטרים האלה באיכות מאוד מאוד גבוהה, יודעים לדבר בהרבה מאוד שפות, במידה ואתם רוצים להוסיף לעצמכם וידאו של הדרכה כלשהו, או או וידאו עם אחרים, פשוט הקנייה של ידע, לא רוצים, המרצה לא רוצה להציג, או מישהו אחר. גם בעברית נדע? מדבר בעברית. כן, אני ראיתי השבוע סרטון הדרכה באיזשהו פורום בפייסבוק, בדיוק באבטר הזה, היא דיברה בעברית, זה נשמע אבטר, אבל היא דיברה, כן, נכון. זה המובן, זה היה בסדר גמור. בואו נעשה דוגמה, יש פה עברית. צריך באמת למחוק את זה. ואיך זה בתשלום? איך זה עובד? זה בתשלום, לפי דעתי. אולי משהו חינמי, לא, כן, $30 לחודש.
זה לא הרבה, אם אתם משתמשים בזה ברצינות, זה לא סכום. בואי שנייה נמצא את העברית, לא אבטרים, סליחה. בואו נלך על שפות, test your language. חיברו, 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 הנה. פלטפורמת יצירת וידאו שלה מאפשרת לך לקשור בשפות רבות בלחיצת כפתור. שמעתם? כן. לעוד שאלה שמענו. זהו, אז אפשר לבחור כל מיני סוגים של אנשים, גברים, נשים, כל מיני דיאלקטים, ואז זה נשמע אולי קצת פחות מחשבי, אבל יש פה לחלוטין איזשהו פוטנציאל מאוד מאוד משעשע, שהדברים האלה הם כל הזמן משתפרים. אתם לא מאמינים, ממש משבוע לשבוע עושים כל מיני קפיצות בתחום, ודברים באמת נהיים הרבה יותר מעניינים. אז יש את זה, ויש להם מישהו שמתחרה בהם, שקוראים לזה קולוסיין, שגם את זה אתם רוצים לבדוק. גם פה אתם יכולים להרכיב לכם אבטרים, ולבחור שפות, ו... מאוד מאוד מרשים, בטח באנגלית, כן? לא ש... תשמעו, גם לפעמים אתם רוצים את זה באנגלית, לא רק בעברית. יש עוד מתחרה, זה D-ID. D, עוד D, מקף ID, חברה ישראלית. D. אני שלחתי לך, אימנו, כן, D. כן. מה לא כתבתי? לא, D, D-ID. כן. דלת, לא... לא בי, דלת, האות השם, האות הרביעית. כן, די-איי-די. לא, אוקיי. זהו, כן. יאללה. גם מוסיף קצת אנימציה לתמונות סטטיות, למשל, השפתיים נאות, העיניים נאות, לתמונות ישנות, והוא גם נותן 119 שפות של אבטרים. וואו. התנסית בזה, אימנואל? באנגלית, כן. באנגלית. בסיטי זה נשמע טוב דווקא. יחסית נשמע טוב. באנגלית. כן, אבל נותנים 119 שפות, אז אתה מנסה באחת. אם נותנים 5, הייתם מנסה את כולם. יש את קוקוה בישראלית. זה רק צ'אט, אם אני לא טועה. גם זה ישראלי, DID גם ישראלי. לא, לא, זה לא רק צ'אט. מה זאת אומרת? זה גם ויז'ואל. כן, אפשר להעלות טקסטים וזה יוצר וידאו. כן, אבל הבעיה, זאת אומרת, זה הבעיה, הקושי שם הוא דווקא בעברית, בשפות אחרות זה עובד יותר. אבל דווקא עם העברית הם, בטקסט הם נותנים פתרון, אבל בויז'ואל, בדיג'יטל יומן הם לא נותנים פתרון עדיין לעברית, אבל בשפות אחרות כן. אבל זה ישראלית והיא פועלת. כן, כן, אני מכיר אותם, רק לא. אבל קוקו-אפ זה ממש אתה, זה ממש AI שאתה מדבר איתו ומנהל איתו דיאלוג, לא רק כותב לו טקסטים והוא מנחה אותך. נכון, נכון. כן. טוב, יפה, הנה אני ככה טיפה בזריזות מכניס למצגת כדי שזה יזמין לכולם. נשים פה גם את קוקו-אפ עוד מעט. שאני לא אשכח, ואז כולם, קו-אפ, נכון? משהו כזה? ואז ניתן לזה גם קישור עוד רגע. יאללה, אני ממשיך לעוד דוגמאות נחמדות. אז היינו בזה. אוקיי. וויזקאט. אתם מעלים לאיזשהו סרטון וידאו, אני... אספתי פה רק איזה 3 תכונות, יש להם הרבה יותר תכונות, אבל זה ממש לעריכת וידאו. אתם מעלים וידאו, ואז אחת התכונות שאתם רואים פה עם הבחורה זה שהוא חותך רגעים של שקט, שתיקה, ופשוט מצמצם את הטיימליין בצורה חלקה ונעימה, או עושה פאנצ'י, כאילו במקומות שהיא מדברת בצורה כזאת שצריכה דגשה, אז הוא עושה על זה איזשהו זום אין, ממש מנסה להבין את הדינמיקה בסרט. אם אתם רוצים לחתוך וידאו שהוא מאוד גדול מווייד סקרין לשהוא פורמט שהוא יותר מובייל, אז הוא יודע לעשות את האמרה, הוא פשוט קופץ מדמות לדמות. אם תיכנסו ממש לאתר, פה הכל סטטי, זה לא וידאו, אבל אם תיכנסו לאתר אתם תראו איך הוא ממש לוקח ווייד סקרין והופך את זה לסמול סקרין של מובייל, וחותך את זה בהקשרים מאוד נחמדים, ומקומות שאין מוזיקה, אז הוא יודע לפי, הוא עושה recognition לכל מה שקורה בסצנה,
ובוחר מוזיקה מתאימה לדעתם בבקגראונד, במצב שאין לכם מוזיקה, כל מיני דברים כאלה, יודע לאחד סאונדים, אני חושב שהוא יודע גם להפריד, אם יש איזה סאונד שאתם רוצים להיפטר ממנו, וויס של איזה מישהו, אז הוא יודע גם לחתוך אותו החוצה, כל מיני כלים מאוד חמודים למניפולציות פוסט פרודקשן על הוידאו, וויז קאט. מייק הוידאו של, לפי דעתי פייסבוק, של מטה, העלו כלי חדש, שאתם כותבים איזשהו טקסט, איזשהו תסריט מסוים, וזה מחולל לכם סרטוני וידאו קצרים, טיפונת הזויים לפעמים מהניסיון שלי, אבל אני בטוח שאם קצת תופסים תחושה של איזה מילים יותר כדאי להשתמש, אז הוא יוצר סרטוני וידאו הרבה יותר ענייניים. כן, אז אתם מכירים כל מיני תופעות של AI, גם כן כלי מאוד חמוד. כלי סופר מקצועי, לעשות הרבה מאוד מניפולציות פוסט פרודקשן על וידאו, שקוראים לו Runaway ML, הוא, אני אראה הדגמה, אתם יכולים לראות פה סצנה שלמה, שכולה נוצרה מאפס, הכל AI, מה שאתם רואים, כל מה שאתם רואים פה זה AI, רוצים למחוק משהו, מפריע לכם, מחקתם, רוצים רקע אחר, זה הוליווד, זה מטורף, הוליווד הלכה לטמיון, זה כאילו האפקט בכלים הכי פשוטים שיש. כן, נגיש מאוד, כן, תשמעו, יש פה המון המון דברים, אני לא יכול למנות את כל ההתחכמויות שיש בתוך הכלי הזה, אבל כדאי לכם פשוט להיכנס ולראות. רק מוכיח שגם מראה עיניים אסור לסמוך עליו יותר. כן, לגמרי. אני חושב שאפילו ניתן עוד מעט דוגמה משעשעת גם לזה. אני חושב שהיה איזה יוצר שזכה באיזשהו תחרות, ואז הוא גילה שהוא עשה את זה עם זה, ואז כולם התרעמו שהוא לא באמת יצר את הוידאו. נכון, נכון, נכון. והיה דיון, האם זה חוקי בכלל להשתמש בכלי כזה שבכלל... אבל בסוף השאירו לו את זה, כי בלי לרשום את מה שהוא ביקש שזה יעשה, לא היה נוצרת אותה יצירה. וואלה. אז יש על זה עכשיו, כן, האם AI הוא חלק מיצירה כשעדיין תלויה בך, אז סוגיה שלמה של... זה בסך הכל כלי, אתה יודע, פשוט כלי... סביב הכלי בדיוק, מה זה משנה אם זה, אם זה מכחול או 8 מילימטר עם מצלמה, או שזה AI שאתה אומר לו מה לצלם. כן. אבל אין ספק שזה מוריד את הצורך בכישרון מאוד מאוד מיוחד, אני חושב, זה כאילו מנגיש. לגמרי, לגמרי. כן. עוד כלי, דיפ פייקים, שאתם בטוח מכירים כבר, יש לא מעט זמן, אז גם כזה שאתם בוחרים איזה דמות, ואתם מעלים את התמונות שלכם, והוא לאט לאט מקריא, דברים שלכם, עם הדמות שאתם רוצים, וכאן, כאן דוגמה שבאמת מה שענבל אמרה, ויש עוד דוגמאות כאלה, יש איזשהו מקרה ממש טרי, לפני חודש בערך, שאתם רואים את הדמות שנמצאת פה בצד ימין, של איזשהו בחור, אז זה איזשהו דמות שנמצאת בטיק טוק, והצליחה, פה כשאני כתבתי היה 150 אלף עוקבים, אבל בסופו של דבר זה הגיע ל-250 אלף עוקבים, ואז הבחורה פה באמצע, שהיא סטודנטית של AI, פתאום יצאה בסרטון וידאו שאומרת, תקשיבו, כל החצי שנה שפה הייתם באינטראקציה עם איזה דמות, הכל פייק, אין כזה יצור, זה הכל אני עשיתי עם כל מיני כלים, והיא מראה את כל הכלים, סט של כלים, שבעזרתם היא עשתה את הדמות, את התנועות, את השיח, את האודיו, כל, ממש לכל דבר היא עשתה, היא השתמשה באיזה כלי אחר, והקהילה סביב הדמות הייתה קצת בשוק, אבל ממש,
עוד אחת מהדוגמאות לזה שאתם יכולים להיות בטעות באינטראקציה באינטרנט עם משהו שהוא לא באמת קיים. נדב, תוכיח שזה אתה פה. כן, כנראה אני צריך לחזור למפגשים הפנים לפנים. עוד מעט? רק זה אמיתי. גם זה לא יהיה. שוכחים לקחת בחשבון שאנחנו בכלל בסימולציה. ברור, כן, נכון. ברור מלאף. top of everything, כאילו, לא אנטו, בבסיס של הכל. בדיוק. זהו, אז אלה היו כמה כלים משעשים ב-AI, ואני עובר לכמה דברים יותר שקרובים אלינו, לא שזה לא AI, אבל דברים שהם פחות AI, איזשהו שירות שישי הזכיר לי שאולי כדאי להציג, ואני מסכים איתו. יש חברה שקוראים לה Academy Plus, והיא, לפחות אני מכיר אותה ממשרד החינוך, אבל גם היא עובדת באקדמיה, הבנתי, ממש לאחרונה. זה איזשהו קטלוג, ספרייה של סרטים באורך מלא, מאוד, סרטים הוליוודים כאלה, שקיבצו אותם לפי תחומי דת, והוסיפו להם מערכי שיעור, ואפשר לשלב אותם בתוך מודל, כחלק מהקורס שלכם, ו... לא יודע, במקומות שזה מתאים, מאוד מאוד מעניין, אני לא יודע, שוב, אני רק שמעתי שזה קצת נכנס לאקדמיה, אבל לא ראיתי בעצמי, אז ההיכרות שלי זה רק בהתנהלות של זה ב-K12, בבתי ספר, זה כדאי לבחון. אני פגשתי אותם בכנס. פגשת? כן, וסיכמנו להכניס את זה באמת, לבחון את זה, אם אפשר, אם נכון, להכניס את זה לסל. יפה, יפה, אז כן, אז לא, אז זאת הכיוון, מעולה. כלי שהייתי באיזשהו כנס, כנס מודל, שהיה לפני, ממש לפני איזה חודש בערך, כנס עולמי כזה, ובמהלך הכנס אחד מהפרטנרים, לא יודע אם פרטנרים, אחת מהחברות שמשתלבות במודל, הציגה, קוראים לה יוניקאם, הציגה כלי שסטודנט או מרצה מתקין אותו אצלו, על הדסקטופ, והוא למעשה מעלה את הווידאוים לגוגל דרייב הפרטי של היוזר, או לוואן דרייב במייקרוסופט, זה יודע לדבר עם שני העננים האלה, וזה כדי לחסוך במודל את ההעלאה של הווידאו לתוך המודל, כשסטודנטים מגישים, או כשיש הרצאות, אז משהו מאוד מאוד חמוד וקטן וכליל, זה לא איזשהו אתר אינטרנט, זה לא איזשהו תשתית או פלטפורמה, זה כלי כזה שאתם מתקינים אצלכם, והוא יודע או להקליט מ-IP-CAM שמסתובב, אם זה עמדת מרצה, אז זה יכול להקליט מ-IP-CAM שנמצא, או אם אתם מחברים לעמדת מרצה ב-USB או כלים אחרים, סטרים של וידאו, אז הוא יודע לשדר את זה, להקליט ולשדר, וגם מהדסקטופ, חמוד ויחסית מאוד זול, ופתרון אולי למישהו שמחפש משהו נקודתי. דבר נוסף שרציתי להראות, זה שהוא פתרון וידאו למודל, שמדי פעם אני חושב שהזכרתי אותו, תוסף, שקוראים לו ObjectFS, אחד מהמודל פרטנר הרציניים בעולם, שקוראים לו Catalyst, פיתחו את זה, משתמשים זה הרבה לקוחות, ומה שזה עושה בחוויה של המשתמש, זה שהם מעלים וידאוים באופן ישיר למודל, לא חשוב לאן, כל מקום במודל שאפשר להעלות וידאו זה עולה, ומתחת לפני השטח הוא מעביר את הוידאוים, אני במקרה שלי בוויצמן משתמש באמזון, S3, שזה מאוד מאוד זול, אבל אפשר לכל ענן, זה יודע להתחבר לכל ענן שאתם במוסד שלכם משתמשים, אתם יכולים ספציפית רק להשתמש בדבר הזה, לא צריכים להיות כאלה מנויים לענן באופן, המודל שלכם לא צריך להיות בענן בשביל זה, כן? אתם יכולים סתם לפתוח אקאונט ולהתחבר לסטורג' המסוים, הזול של אותו ענן. באמזון יש לנו פה כמה לבלים של סטורג', זה אומר שאם אני מעלה וידאו ולא צופים בו איזה איקס זמן, אז הוא עובר לסטורג' יותר זול. והקפיצה פה בין הראשון לשני היא בערך פי שמונה. אם זה נגיד חצי, 50 סנט לטרה או משהו, אז פה זה ממש כלום. סכומים מאוד מאוד נמוכים. זאת הגדרה שצריך לעשות בתוך האמזון, נכון? זה הגדרה באמזון. אתם למעשה, אם אתם באמזון, אתם פותחים בקט,
שזה כזה דלי של יחסון למודל שלכם, לכל מודל בקט אחר, ואז בבקט אתם אומרים לו, האם אתם, יש פוליסי, האם אתה רוצה שהדאטה יעבור מטיר לטיר, יש, אני עצרתי את זה עד טיר 3, כי טירים יותר גבוהים, הם מאוד, הם מתחילים לקחת לא מעט זמן, כי הרי ברגע שהיוזר רוצה את הוידאו, אז הוא מעביר אותו מטיר לטיר, כן? אם הוא היה בטיר 2, הוא מחזיר את זה לאחד, ומשדר אותו, אז ההבדלים פה זה כלום זמן, כן? זה פחות מחצי שנייה, בין שני אלה, אולי בין זה לזה, אבל מפה זה כבר נהיה דקות, ולא רצינו להתעלל ביוזרים שלנו, אז זה איזושהי אפשרות אחת. לאז'ור, משהו כבר קצת ותיק יחסית ביקום של טכנולוגיה, זה טכנולוגיה של לפחות בת שנה, שיודעת ללעוס את הוידאו ולהוציא ממנו כל מיני תובנות, איזה אנשים נמצאים בוידאו, מילות מפתח, מן הסתם לעשות את ה-closed captions, לתמלל, אז גם משהו ממש נחמד, למי שלא מכיר כדאי להכיר, והמקביל שלה באמזון, למי שמשתמש באמזון, אז גם להם יש את ה-recognition, זה אותו כלי עם אותם תכונות, אתם מעלים וידאו, הוא מפרק את זה למילים, סצנות, מזהה אנשים, אם הם שמחים, עצובים, רגשות, יודע לזהות רגשות, יודע לתמלל, למרות שהתמלול של אמזון לא כל כך טוב בעברית, יש להם מה להשתפר שם, אז גם למי שרוצה את זה, יש אורקסטריישן שלם, אם אתם אנשי IT, אז יש דבר שנקרא Cloud Formation, יש פה איזשהו Cloud Formation שפשוט עושה לכם deployment של כל הדבר הזה, אתם לא צריכים ממש להבין הרבה, וזה נותן לכם פתרון כזה, אם אתם צריכים אנליטיקה על הוידאוים, זהו, אלה ההתחכמויות המעניינות שמצאתי, הכלים השירותים, אני מקווה שקצת פתח לכם את המחשבה, לאיפה אנחנו מתקדמים עם הדברים האלה, ונמשיך עם הסדר יום, את מערכת מדיאל, תציג ענבל ממכון ויצמן, איך ענבל את מוכנה, אני אשחרר את ה-sharing, אז ענבל מוכנה ואת צריכה הוסט או משהו, או שאת יכולה ישר? לא, אני חושבת נכון? שאפשר, הכל בסדר. בואי, תציגי את עצמך קצת. כן, טוב, תודה נדב, זה היה כמו תמיד, גם מרתק וגם מלחיץ בו זמנית. אז אנחנו נתחיל עם משהו יותר רגוע, בסדר? אני בצד הרגוע אהיה. אז אתם רואים את המסך שלי? כן. מעולה, טוב. אז שמי ענבל ברד ואני עובדת ביחידת אדיוקור, ראש צוות תמיכה והדרכה. יחידת אדיוקור שייכת למחלקה להוראת המדעים, בתוך מכון ויצמן למדע. אני אעשה ממש בזריזות מעבר מי אנחנו, כי זה מכון ויצמן הוא אקדמיה שאיננו אקדמיה, ותכירו אותנו קצת, למה לא בעצם? אתם שבועים גם ככה בדקות הקרובות. רק תשימי פרזנטיישן מוד. אני מעדיפה שלא, אבל אלא אם כן אתם לא רואים משהו. רואים טוב, רואים טוב. רואים טוב, רואים טוב. תודה. כי אז זה משתלט לי פה על כל המסך, אז בואו. טוב, אז אנחנו באמת נדבר על תוסף הוידאו למערכת מודל, וישאר לי כמה דקות בסוף לעשות לכם הדגמה קצרה. מדיאל זו מערכת שבסוף, שורה תחתונה, אם אני רוצה שתזכרו משהו, שהיא מאוד מאוד פשוטה, ודי זולה יחסית לחלופות הקיימות. אבל בואו נתחיל בכמה מילים לגבי מי אנחנו. אוקיי? אז המחלקה להוראת המדעים. המחלקה להוראת המדעים, בעצם מה שאנחנו עושים כאן זה נותנים דגש ותמיכה לכל מי שעסוק במחקר על הוראת המדעים בארץ, ובצורה מאוד מחוברת לנושא של המחקר, מתפתח גם, מפתחים כל הזמן חומרי למידה והוראה. המנדט הוא שיפור
יכולות ההוראה של מורי המדעים בתחומי הדעת שאנחנו רואים למטה, מתמטיקה, פיזיקה, כימיה, ביולוגיה וכדומה. גם אנחנו עוסקים בפיתוח מקצועי של מורי המדעים, השתלמויות, הדרכות, תמיכה בשטח, שוב חומרי למידה והוראה שהם משתמשים בהם, חוזרים, ואז יש כל הזמן איזה דיאלוג בין השטח למחקר, זה מאוד מאוד מחובר. כנסים, השתלמויות, מרכזי מורים שאנחנו מנהלים כאן, ויחידת האדיוקור אחראית, שנמצאת בתוך היחידה להוראת המדעים, אחראית על פיתוח ו... ותמיכה בתשתיות טכנולוגיות למחקר והוראת המדעים, אם זה כלים קיימים, אם זה פיתוח כלים חדשים או על, על פלטפורמות קיימות, ותחומי הדעת במחלקה הם תחומי הוראת המדעים, גם לחטיבות הביניים, אך לא רק, גם בעיקר לחטיבה העליונה, וזה היה ככה סקירה מהירה וקצרה. אחד מהמיזמים, נקרא לזה ככה, המשמעותיים ביותר של המחלקה להוראת המדעים היא פטל. פטל זה Personalized Teaching and Learning Environment, שמבוססת על מערכת מודל, זו מערכת ניהול למידה. יש לנו כאן אינסטנסים שונים לכל תחום דת, כמו שאתם רואים למטה, אחד לביולוגיה, פיזיקה וכדומה. וכל אחד מהם אנחנו מספקים אותו כמערכת חינמית לניהול תהליכי הלמידה למורים עבור התלמידים שלהם. הלקוחות שלנו הם המורים, אנחנו מאפשרים ותומכים בצורה שלמה בכל האופרציה הזאת. המערכת גם כוללת פיתוחים משמעותיים. יש לנו למשל מאגר תוכן משותף לכל תחום דעת בנפרד, מאוד מקוטלג ומתויג, שמורים יכולים להוריד את התכנים שלהם ולשתף בין קהילות, בין מורים ובין אנשי מקצוע נוספים. פיתוחים של מנגנוני סושל נטוורק כמו סביבת עמיתים, שהם ממש יכולים לעקוב אחד אחרי השני, מנגנוני שיתוף תוכן מקצועי, ניהול קהילות, סביב הדבר הזה גם בוצעו פיתוחים. לאחרונה יש פיתוח ענק, אני לא יודעת אם שמעתם, שהוא כל הזמן משתחרר בשלבים, ניצח עליו נדב עם קבוצת האנליטיקה של המחלקה להוראת המדעים, שבעצם עושה הערכה ולמידה מותאמת אישית לתלמיד, מחלקת את, עבור מורה את הכיתה שלו לקבוצות לפי הקונספציות שהתלמידים של המורה אוחזים בו, זה לא לפי הקבצות אלא לפי ידע, מיומנויות וכדומה בנושא מסוים, באמצעות שאלון שנבדק אוטומטית, והוא יכול להשוות את זה לקבוצה ארצית, משהו מאוד מאוד גדול, נשמח להציג לכם בהזדמנות אחרת. אבל אתם יכולים להבין שמדובר כאן על מודל שכבר כמעט לא נראה כמו מודל, עם המון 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 יכולות, ומיושם על ידי מאות מורים, ואפילו יותר כאילו אלפים, יותר נכון, ועשרות אלפי תלמידים. נדב, אני רואה שמדגדג לך להגיד משהו. כן, בוא נמשיך הלאה. לוידאו, לוידאו. נמשיך, אוקיי, כן. זהו, זה אנחנו בגדול. טוב, אז בעצם מה שהיה קורה זה שמורים ותלמידים היו מעלים וידאו לפטלים שלהם, למודלים שלהם, באמצעות הכלים הקיימים. הדבר הזה, היינו צריכים להסדיר אותו. ופה פירטתי בעצם מה הצורך שהיה. היינו צריכים מקום אחד מסודר, לאחסן ולנהל את כל רכיבי הוידאו בכל המערכות בצורה מסודרת, גם לתת מענה גם למורים וגם לתלמידים שצריכים להגיש, וגם למורים שרוצים לתת הנחיות או להקנות ידע באמצעות וידאו שמצלמים את עצמם. פשוט זה הלך ונהיה משהו מאוד מאוד גדול, וזה היה ברור שצריך למצוא לזה פתרון.
צורך מאוד משמעותי היה כל נושא הרספונסיביות לרזולוציות, דפדפנים, כל אחד משתמש בדפדפן אחר, מערכות הפעלה, מכשירים, טאבלטים, ניידים, המון שימוש בניידים בקרב התלמידים, רוחב הפס בבתי הספר ובכלל בבתים של התלמידים. הווידאו אמור לעבוד בצורה איכותית ורצינו למצוא לזה פתרון. כל נושא ניהול הפרטיות, פשטות התפעול, שיהיה פשוט להקים וידאו, לצלם וידאו, להטעין וידאו קיים וכדומה. שליטה ובקרה כמובן באמצעות מערכת ניהול. כל הנושא של policies שאפשר להכיל על הוידאו או על קבוצה של משתמשים או על פטל מסוים, אפשר ממש לנהל את הפוליסיס לכל רמה באישויות שציינתי. כמובן שזה צריך להיות תוסף יציב למערכת מודל שמדבר עם H5P, שאנחנו, שיש שימוש מאוד משמעותי ב-H5P, אז כל הנושא של שילוב וידאו עם וידאו אינטראקטיבי, זה צריך להיות חלק ממנו. ומחיר, אני לא יודעת אם מעניין אתכם המחיר, אבל אם תיכנסו לאתר של מדיאל, אז אתם תראו כל מיני תוכניות שתוכלו ממש עם מין מחשבון של כמה אתם צריכים, והאורך של הוידאו השנתי, ואתם תקבלו כאן איזושהי הערכה, ויש כאן תוכניות לעומת התקנה און פרמיס או בינן וכדומה, תיכנסו, ואם יש לכם שאלות אז נדב פה כדי לענות. אוקיי. אז המחיר באמת היה מחיר מאוד מאוד אטרקטיבי. אז מכל הכלים הקיימים בבחינה של מדיאל מצאנו שהיכולות המרכזיות מתחלקות לשלוש משפחות. יש לנו את הלייבררי, שזה בעצם מערכת הניהול המרכזית. יש פה ספרייה שגם מאפשרת חוויית צפייה בווידאו, כמו בכל שרת וידאו אחר, יוטיוב, וימאו וכן הלאה, כולל כלי עריכה בסיסיים שמאפשרים לכם לעשות, שוב, פעולות בסיסיות, ואם זה מספיק זה אחלה, חיתוך ושיוך ותיוג בשביל חיפוש וכדומה. אם אתם רוצים לראות, בגדול זה נראה ככה, אתם רואים את זה כאן, מערכת שבה אנחנו יכולים גם לראות, גם לנהל, כל סרטון וסרטון לראות, לייצר עבורו מידע נוסף, לראות מאיפה הוא הגיע, ואנחנו נראה כאן את הוידאו, אנחנו בספרייה עצמה. היום אני רוצה ללמד אתכם. אז רואים, נעלה אותו, כמה צפיות היו לו, באיזה תאריך, הורדה שלו. אני נכנס לאתר הזה שנמצא לכם בפטל. אז זה בגדול מערכת הניהול. תחת היחידה הניהולית של המערכת הניהול. המערכת ל-PDF. מה רץ? האתר הזה, צריך לעלות אליו קודם את התמונות המצוינות. כן. אתה בסדר? יופי. כן, כן. אוקיי, יש גם למעלה אפשרות לשדר לייב. אני לא אכנס לזה, זה בדיוק היכולת השנייה. אנחנו פחות משתמשים בה, אבל יש כאן מערכת שידור לייב סטרימינג מאובטחת. אתם יכולים להשתמש בלינק הזה ולשלב אותו בערוצים שבהם אתם משדרים. אתם יכולים לתזמן שידור או לשדר מיידית. ויש גם אפליקציה בחנויות האפליקציות בניידים שמאפשרת לצפות בצורה מאוד מאוד איכותית בשידורי לייב שיוצאים מתוך המדיאל. ממש נגן, נראה מצוין, אתם יכולים להתנסות. היכולת השלישית והמשמעותית היא המדיה לרנינג, שמאפשרת גם הקלטה של וידאוים חדשים, גם טעינה של וידאו קיים לקורס כמשאב או כפעילות למידה וניהולו תוך שמירה על פרטיות הוידאו גם עבור מורים וגם עבור תלמידים. כלומר, מורה שמעלה וידאו יכול להחליט שהוא מעלה את הוידאו כפרסונל ואז רק הוא רואה אותו. הוא יכול להשתמש בו, לערוך אותו, הוא יכול מבחינתו מין ספריית וידאו שלו עצמו שרק הוא חשוף אליה. הוא יכול להציג אותה קורס שלו, שזה הרשאה אחרת, והוא יכול גם להחליט
שהוא מאפשר לכל מי שרשום למודל שבו הוא משתמש, לחפש במאגרים ולמצוא את הוידאו שלו, שזה כבר פאבליק. הוא גם, מי שאם הוא החליט שזה פאבליק, הוא גם יכול להוציא את הלינק הזה למערכות חיצוניות ולהציג את הוידאו הזה, זה פאבליק לחלוטין. כל משתמש יכול לאפשר את זה עבור עצמו. ואותו קנה לתלמידים, גם התלמידים יכולים להטעין ולהחליט על היכולות, על הפרטיות של הוידאו שלהם. נושא התיוג כאן הוא מאוד מאוד חשוב, מאפשר חיפוש ושימוש ברכיבי וידאו שמשתמשים שהעלו את הרכיבים מרשים ומאפשרים לצפות בהם. יש לנו אנליטיקות שימוש פשוטות, לא ניכנס לזה עכשיו. יש גם אפשרות למי שמכיר והתרשם כבר מהיכולות המאוד מאוד טובות שאנחנו לפחות ביחידה משתמשים בוורביט לכל נושא התמלול והכתוביות. יש להם ממשק שמאפשר לכם לנהל, לשלוח רכיבי וידאו לתמלול, וזה משתלב בתוך הוידאו. לוורביט יש באמת יכולות מצוינות, אנחנו מקבלים הערות מאוד חיוביות לגבי השירות שלהם, ויש ממשק מאוד טוב בין מדיאל לוורביט. זהו בגדול. לפני ההדגמה יש שאלות? אוקיי. אז מה שרציתי להראות לכם זה, אני נמצאת בתוך פטל, אוקיי? אני אראה לכם פשוט איך נראה וידאו של מדיאל בתוך פטל, כאשר תלמיד נכנס למטלה, והמורה שילב הנחיה במטלה, הוא מראה, הוא שילב וידאו, אפשר להפעיל את הוידאו, לראות אותו, זה פחות חשוב, אבל בוודאי שאפשר לראות את הוידאו. יש כאן שליטה בהגדרות, מהירות וכדומה. אפשר גם, במידה והמורה הרשה, אז שהתלמידים או מי שצפה להוריד את המדיה למחשב האישי שלו, אם לא, אין יכולת כזו. ואנחנו רואים כאן את המטלה, אפשר לצרף אותה, ואני התלמיד, אני נכנסת להוסיף הגשה, וגם מבחינת התלמיד, הוא יכול להוסיף כאן את הסרטון מדיה שלו, על ידי מנגנון מדיה ששולב בתוך המודל, נלחץ ואנחנו נראה את תהליך ההעלאה, כמו שאנחנו רואים, יש גם upload, תכף אני אראה לכם, יש גם חיפוש, ואפשר גם לצלם. אני יכול גם לצלם את עצמי עכשיו ולהעלות את הוידאו שלי לתוך המטלה. אם אנחנו מעלים, אז זה בעברית, זה מאוד פשוט, אפשר לבחור סרטון, אוקיי? ואני רואה שאני מעלה אותו. ויש כאן לפי שלבים הבא, פה אני בוחרת את הפרטיות, ויכולה לאפשר עוד הגדרות, כאן אפשר לבחור את הסאמבנייל, או להעלות אחד שאני בחרתי אותו מראש, גם לא חייב, ובסוף לאשר את הכל, ובזאת טענתי את הוידאו לתוך המטלה, אוקיי? אז זה המנגנון. עכשיו כמובן שבדיוק באותו אופן אנחנו ניכנס לתוך מה רואה המורה, והמדיאל ממש בכל אורך תוכן באטו של במערכת הוא משולב, והמורה יכול להיכנס ולבדוק, לראות את ההגשה, אוקיי? הוא יוכל לראות את ההגשה כאן, וגם, במידה והוגדר, גם לשלב משוב בווידאו. פה אני יכולה לראות את הווידאו שהוגש, את המטלה, וגם אני יכולה כאן להוסיף משוב משלי בווידאו. כלומר, כל המעגל של כל מי שצריך להשתמש בווידאו, גם כפעילות למידה, גם כמשאב למידה, גם כדי למשב את התלמידים, הכל מטופל כאן בצורה מאוד מאוד מובנית ומשולבת חזק בתוך המודל, כמעט בכל מקום.
זהו, זה בגדול. אני אשמח לענות על שאלות אם יש. לי יש שאלה, בואי אם את עושה פתוחה, יש פעילות מסוג VOD, פורטל וידאו כזה שמרכז את כל הסרטים, עם הרשאות לכל קבוצה למשל. נכון, בדיוק. אז אני אראה את זה שוב. בהחלט יש מערכת, אני אראה לכם אותה שוב, מערכת ניהול שכוללת הרשאות לכל קבוצה ולכל סוג של משתמש. אני אראה לכם, רק רגע. לא כאן, כאן. אוקיי. אז המערכת ניהול היא באמת למשתמשים מורשים בלבד, ואנחנו יכולים כאן לנהל את הקבוצות השונות. אוקיי? לא שאלתי למערכת ניהול, אלא פורטל צפייה לסטודנטים, שבהם רואים את כל הסרטים שיש להם הרשאה לצפות בהם. זה. ואז הם רואים לפי הרשאה, בדיוק זה. הניהול זה משהו אחר, זה הסליידרים שם, מיכל, ענבל. אוקיי, אז זאת המערכת VOD שיש לה גם כמובן אופציית ניהול. כן, האופציית ניהול נמצאת... זהו, עניין אותי לא הניהול, אלא לראות איך נראה... כן, אז מה שהראיתי, נכון, הפורטל עצמו זה מה שהראיתי, וזו, אלה היכולות הניהול המשולבות. אז את יכולה לראות שוב את הפורטל לסטודנטים שראיתי בחטף כרגע? כן. בגלל שאנחנו לא משתמשים בפיצ'ר הזה, אז הוא לא... כן, הוא לא הכי מוסר. לא מונפג, לא מוגדר. אתם לא משתמשים בו. לא, לא משתמשים. לא, אבל כמו שאתה רואה, אני כן יכולה לראות, למשל, אם אני אכנס, סתם, אכנס רגע לכאן, אז מה שמעניין אותי לראות זה מה קורה בכימיה, למשל. אז מי שיש לו הרשאה לכימיה באמת מקבל את ה... יכול לראות במידה ויש הרשאה את הרכיבי וידאו שהותנו למערכת או לקורס. אבל זה לא פעילות מודרת, בעצם אתם... לא, זה... כל היוזרים והקבוצות וההיררכיה למערכת הזו כדי שהיא תוכל לנהל את המשתמשים? לא הבנתי את השאלה, סליחה. אמרתי מכיוון שזה לא פעילות מודל, נכון. אז אם אתם מייצאים אליה את כל הדאטה של כל הסטודנטים והקורסים והקבוצות כדי לנהל שם, או בעצם לא, סליחה, אמרת שזה לא בשימוש. אפשר, אבל לא עושים את זה. כן, אם זה לא בשימוש, אז זה לא בשימוש. אז אפשר, אתם לא עושים. בסדר. סבבה. אוקיי. זהו? כן, אפשר לשאול? כן, שמואל. כן, כן. רציתי לשאול אותך, האם המערכת שיצגת פה, היא מיועדת לעבודה רק עם התוכנות שתוכננו והוגדרו מראש כחלק מהמערכת, או שאפשר לשלב במערכת ניהול וידאו שיצגת, גם תוכנות אחרות, נגיד כאלה שרצות באינטרנט, האם אפשר לעשות איזשהם שילובים מבחינה טכנית? אני לא הבנתי מה זה תוכנות אחרות שרצות באינטרנט, אבל... כלומר תוכנות לעבודה עם וידאו שיש באינטרנט, כולל כאלה שנדב הציג לפנייך, האם יש אפשרות לשלב, נגיד, תוכנות מהסוג הזה, נגיד, תוכנות של AI ותוכנות אחרות של עבודה עם וידאו, במסגרת המערכת שהצגת, ואז כאילו שהתוכנות האלה תעבודה במסגרת המערכת, וגם תתרומנה, נגיד, לשיפור העבודה, לשיפור החוויה של עבודה עם וידאו וכיכולי, כיכולי. אוקיי, מה ששמואל שאל, גם כמה מתוך זה באמת נגיש בכלל לכל מי שיש לו מודל, זאת אומרת, יש פה אינטגרציה מול מודל. נכון. האם זה משהו שקיים רק אצלכם בפטל, או שהוא יהיה זמין בעתיד לכולם? נדב, אתה רוצה לענות? רוב הדברים שאני הצגתי קודם זה דברים שמתעסקים בעריכה של הווידאו עצמו,
את צריך להעלות כמעט כולם את הוידאו באופן ישיר, אין שם אינטגרציות עם המערכת הזו, למערכת הזו, למדיה, יש אינטגרציה עם זום, טים, מיט, דברים כאלה. ומערכות LMS. כן, ומערכות LMS בלבד. אין אינטגרציה אחרת. עוד שאלות? תודה. תודה רבה, ענבל. בשמחה. אני מאוד נהניתי. מקווה שגם אחרים קצת נפתח להם ככה מחשבה לאיזה עוד אופציות יש. וגם לי יש שאלות, אבל לי יש משהו ששכחתי לשאול קודם, וזה משהו כללי, לא אותך באופן אישי, זה את כל הקבוצת החברים שלנו פה בקהילה. הכנתי כל מיני שאלות שיכולות גם לעניין אחד את השני, אבל גם לתת נקודת מבט מאוד כללית על העשייה של כולנו בתחום הוידאו. אז אני רוצה לשתף אתכם, לפחות בשאלה אחת, אולי אחרי זה נעלה עוד שאלות, באיזה מערכת וידאו אתם משתמשים? אז אני שחררתי את זה, ואני חושב שעכשיו אתם רואים את זה, אני מקווה, איזושהי שאלה כזו, ואפשר לענות מספר תשובות, אם אתם משתמשים ביותר ממערכת אחת, הנה כן, אני רואה שאתם לאט לאט מגיבים, ותכף שכולם ככה פחות או יותר יסיימו, אז נציג את התשובות לכולם, ואז אולי כל אחד יוכל לראות פחות או יותר איפה הוא נמצא ביחס לאחרים. אני חושב שזה אנונימי בכל מקרה, אז אני חושב שזה יכול להיות מעניין. אנונימי עם שם משפחה בצד. שם משפחה בצד? יאללה נדב, אנחנו מתרגשים. מה במקום הראשון? 54 אחוז, 20 מתוך 37 ענו. 21 ענו. מי שלא ענה, אין לו מה לענות, או שהוא לא רואה את זה? אין פה את האופציה שלנו. מה, אנחנו משתמשים בטרד פארטי אחר לצורך... משתמשים בזום, אבל את הסטרימינג עושים ממקום אחר. אז אולי תגיד ככה בעל פה שאני אדע. בבינת. בבינת, אוקיי, הבנתי. סליחה, חשבתי שרק הפתוחה בבינת. אנחנו הפתוחה. יובל, אוקיי, לא קלטתי אותך, חשבתי שאתה מירושלים, מהמוזיקה. סליחה. הלוואי. אדם, תוכל לעשות אותי קו-הוסט רגע למפגש הזה? יאללה, אנד פול, רגע, אנד פול. שריזולט, רואים? כן. ומי להיות, אתה רוצה להיות הוסט? אוקיי, קו-הוסט לפחות, כן, שאני קו-הוסט בווידאו. יש לך קו-הוסט. אז תכף, כשאני אסיים עם זה טוב, אפשר לראות דברים מעניינים, אני חושב. שוב, 22 תשובות מתוך 38, בערך קצת יותר מחצי, איזה 60 אחוז בערך מהמשתתפים. יודע עד כמה זה מייצג פה את כל מוסדות באקדמיות, האוניברסיטאות, אבל טוב, אני אחרי זה אשתף את זה כחלק מהמצגת. בואו נמשיך הלאה. ניסיתי ככה לשעשע אותנו לרגע. אלי, איך אני עושה אותך? מור, קו-הוסט, תתחדש, יפה. אז בואו נמשיך למצגת הבאה. יש לנו את אילן בן שמעון, שיציג את מערכת זוטומו, וגם יציג את עצמו. נכון, אילן, אתה איתנו פה? כן, אני איתכם. אהלן. אהלן, אהלן, או יופי. אז נכון, אתה לא צריך הרשאות מיוחדות, אתה יכול פשוט ישר... רק שיתוף. שיתוף, אתה לא מצליח? לא, יש לי. מעולה, זהו, רק שיתוף, מעולה. אז קדימה, אילן. אחלה, אז קודם כל נעים מאוד שמי אילן בן שמעון, אני כבר משהו כמו 20 שנה באקדמיה, בכל תחומי ה-IT למיניהם, וחברתי לחבר שותף, שהרבה שנים עבדנו ביחד ופיתחנו פלטפורמה שמשרתת מספר ארגונים שמה שהיא יודעת לעשות היא נקראת זוטומו כי זה זום טו מודל, אז מכאן השם.
מה שאנחנו יודעים לעשות זה לתת שירות, אנחנו לא מאחסנים וידאו ואנחנו לא, אנחנו בסך הכל יודעים לעשות שירות, לעשות העברה ולתת עוד כמה שירותים על הדרך אחרי שאנחנו מעבירים את הוידאו, כשהרעיון הוא להתבסס על פלטפורמות אחרות שבהן מנהלים את הוידאו. זה יכולה להיות פלטפורמה בתוך הארגון שלכם, זאת יכולה להיות פלטפורמה שהיא וימאו, זה יכול להיות יוטיוב, זה לא משנה איפה. ואנחנו בעצם עוקבים אחרי כל התהליך הזה, מפשטים את העבודה עבור המרצה ועבור מי שמנהל את כל העסק הזה בתוך הארגון. אז אני אראה לכם גם באמת איך זה עובד, ממש חי, אבל אני אתחיל מאיזושהי מצגת ממש פשוטה. מרצה מייצר סשן של זום במודל, רצוי שהוא יהיה רקורסיבי שחוזר על עצמו מחזורי, וואנס הוא עשה את זה הוא לא צריך לעשות יותר שום דבר. ברגע שהוא עשה אירוע זום והאירוע זום הזה הסתיים, אנחנו מעבירים את ההקלטה לוימאו, אנחנו מנהלים מעקב אחרי כל המעבר הזה, מוודאים שנעשה המעבר הזה, אנחנו מוחקים אותו מזום, ובעצם בתוך המודל מה שאנחנו עושים, אנחנו ממש מייצרים אמבד של הוידאו, כאילו שהוא הלך לוימאו ועשה ממש את האמבד בעצמו, ואנחנו יודעים לתת עוד שירותים על הדרך, גם של גיבוי של הוידאו הזה בגלאסייר, שזה גיבוי קר, כלומר כדי לחסוך בעלויות, אז המחירים של גיבוי בגלאסייר הם זולים, כך שאם הוא נמחק בוימאו בטעות על ידי מישהו, עדיין אנחנו יכולים לשחזר אותו, ואנחנו עושים לו אמבד יפה במודל, ואנחנו גם יודעים לעשות טרנסקריפט של הוידאו, לעשות טקסט טו ספיץ' באמצעות כלים של אמזון או גוגל, אז כמובן שזה צריך לטייב את זה אחרי זה, ובסוף נוצר SRT שיכול להיות מוטבע אוטומטית בתוך הסרטון, ולמעשה כשהסטודנט מוסיף קפשן הוא רואה את מה שהרובוט תרגם. עכשיו, אני אראה לכם רגע, חשוב שתבינו את היתרונות של המערכת הזאת. אתם רואים את המסמך הטקסטואלי שלי נדב? לא, רואים עדיין את המצגת. אוקיי, בסדר, בסדר, שנייה אחת. טוב, מבחינת המרצים הם לא צריכים לעשות שום דבר, כלום, כלומר פתחת, הגדרת זום, זהו, מעכשיו כל פעם שתבצע הקלטה בתוך השיעור הספציפי הזה יהיה אמבד של הוידאו הזה בתוך, אני אראה לכם איך זה נראה בתוך המודל. מבחינת מערכות מידע גם יש דשבורד שמאפשר לראות כמו לוח טיסות כזה, איפה נמצא כל סרטון, הוא סיים את ההקלטה, הוא עבר לוימאו, הוא הוטמע במודל וכו'. מתוך הפורטל גם אפשר להגיע ישירות לסרטון, לקורס והכל, אני אראה לכם את זה. וגיבוי אוטומטי לגלאסייר שמתבצע על ידינו, כלומר גם מערכות מידע לא צריכים לעשות שום דבר. מי שעוסק בלמידה מרחוק, כלומר האגף ללמידה מרחוק או הגוף הפדגוגי, יכול לבצע עריכה פשוטה של הוידאו, הכל מנוהל ומסודר בוידאו בוימאו לפי שנים, כלומר אתה רואה את השנים 2022, 2023, ובתוך כל תיקייה אתה רואה את ה-ID של הקורס במודל, ואתה יכול להיכנס, למחוק את כל התיקייה הזאת, כלומר כל הניהול של המחיקות של הוידאו או העברות הוא מאוד קל, כי יש ממשק ניהול של וימאו, וכמובן אפשר להקים, ברגע שיש לך רישוי לוימאו, אתה יכול להגדיר שם ממש פורטל וידאו ארגונים, צ'אנלים וכו', להחליט מה אתה מפבלש לקהל הרחב, מה לא, וכל מה שצריך, ואתה לא צריך להשקיע כסף בפיתוחים, כלומר כל הפיצ'רים האלה שם זמינים לך. והחיסכון הוא גם בעלויות האחסון, בזום מאוד יקר לאחסן, אבל גם ה-TCO של זה הוא מאוד נמוך, כל הפיתוחים של פורטלי וידאו וכו' וכו', ופיצ'רים נוספים, זה דברים שעולים הרבה כסף, אנחנו מאמינים שתיקח את הכל למישהו שזה מה שיודע לעשות, תשלם ושהוא ינהל את הוידאו בעבורך, כי הוא יודע לעשות את כל מה שצריך. אני אראה לכם רגע איך זה נראה ואיך זה עובד. כלומר, איך זה נראה במציאות. טוב, ככה נראה פורטל, הפורטל הניהול שלנו, אפשר לראות פה את כל ההקלטות שנעשו בתוך המערכת. לחיצה על שם הקורס מעבירה אותי לקורס עצמו, ואני יכול לראות את ההקלטה בקורס, סתם ללך לקורס הספציפי הזה, אני יכול לראות פה את ההקלטה שנעשתה פה בתוך הקורס. כאן המרצה פתח את זה הזום שהוא לכאורה אמור להיות זמין לסטודנטים, וכאן אנחנו רואים את ההקלטה, היא נראית בצורה כזאת, פשוט זה מופיע אמבד.
אנחנו גם יודעים לשתול מסך פתיחה ומסך סיום לכל וידאו. אז מתוך הפורטל עצמו יש אפשרות לגשת לכל ההקלטות, לכל ההקלטות עצמן. פה אני רואה את השם של המרצה, אם אני אלחץ עליו אני אראה את כל ההקלטות של המרצה הספציפי הזה, ולגשת להקלטה ספציפית או לקורס ספציפי שלו. אני אראה לכם רגע איך זה נראה בווימאו. בווימאו אני רואה את כל ההקלטות, את כל ההקלטות, אני אלך פה לשנת 2022, פה יש לי את 2023 לדוגמה, אם אני רוצה לראות הקלטות שנעשו בתחילת השנה הנוכחית, אתם רואים, יכולים לראות כל מספר כזה הוא ה-ID של הקורס במודל, אני אלחץ ואני אראה פה את את ההקלטות עצמם, אני אלחץ, אני פשוט אראה את זה פה, אבל כמובן שזה נמצא גם בתוך המודל. אוקיי, וזו ההקלטה של השיעור עצמו. אם אני עשיתי תרגום, אז אני אלחץ פה על CC, אני אראה גם את התרגום של אמזון, של הבוט של אמזון שעשה של ההקלטה של המרצה. זהו, זה די פשוט, כלומר, כל מה שאנחנו יודעים לעשות זה פשוט לשנע את ההקלטות מזום, למחוק אותם, להעביר אותם לווימאו ולתת ממשק ניהול מרכזי לכל הווידאוים האלה. זהו, אני אשמח לשאלות. תתייחס לעניין ההרשאות, מה אתה אומר צערי? כשכתבתי לכם אתה יכול להתייחס לעניין ההרשאות כמו בכל מערכת. כן, בעיקרון ההרשאות הן שלנו ושל מערכות מידע, כלומר בפורטל שלנו אתה מעדכן את ההרשאות שלך מווימאו וגם בזום, המרצה אין לו שום הרשאות לשום דבר, הכל קורה אוטומטית ומועבר אליו ונעשה אמבד בקורס. האמבד הוא אמבד פשוט, הוא יכול להיכנס ולמחוק אותו, הוא יכול לעשות שם מה שהוא רוצה, זה כמו אמבד שהוא עשה לסרטון מיוטיוב, אנחנו פשוט עושים את זה בעבורו. לגבי ההרשאות של מישהו שרוצה לראות, אוקיי, בסדר. בווימאו אתה יכול להגדיר שאפשר לראות את הווידאו הזה רק מתוך הדומיין של המודל של המכללה, כלומר אם עכשיו אני אקח את האמבד הזה ואעביר אותו למקום אחר, הוא לא יעבוד, אני אראה לכם איך זה נראה. אני מתייחסת לקורס בלבד, כמו שבעצם אינבל וכן הלאה, כלומר, הרשאות לקורס, כן? הרשאות, קודם כל, האמבד יהיה רק בקורס הספציפי הזה, אם עכשיו, אני מבין מה שאתה... לוקח את זה, כן. אם המרצה עכשיו יחליט, או סטודנט יחליט, והוא יכול לעשות את זה, זאת כביכול פרצה, אבל היא לא סבירה, אבל היא יכולה להיות, כלומר, סטודנט נכנס לקוד HTML, מעתיק את האמבד ושם אותו בקורס אחר במודל הספציפי הזה, אם הוא ייקח את זה למודל אחר, לא יעבוד, או לוורדפרס שלו, או ישלח את זה במייל למישהו, זה לא יעבוד. כל מי שהוא לוגד אין למודל הזה, אם הוא יעשה אמבד לוידאו הזה בקורס אחר, הוא יוכל לראות אותו. אז זאת פרצה, אבל היא סבירה, היא פרצה שאפשר להשלים איתה, תלוי בארגון, עד כמה הוא מוכן להשלים איתה. אבל זה מה שאנחנו יודעים לעשות, אנחנו מתבססים על המנגנון הרשאות הזה של וימאו. אנחנו אגב יכולים, ארגונים שרוצים לעבוד עם אחסון שלהם לצורך העניין, יש לך סטורג' שלך או אתה רוצה לשים את זה אצל איזשהו ספק ענן אחר, אז אנחנו יודעים גם להציע את השירות הזה אצל ספק ענן אחר, אבל אתה מאבד את כל הפיצ'רים של וימאו. עכשיו גם וימאו לא זולים, הם היו מאוד זולים, המחירים הם כבר לא כל כך נמוכים כמו שהם היו בעבר, אבל עדיין זה פלטפורמה לניהול של וידאו, והיא פלטפורמה מעולה, היא נוחה. מה המחירים של וימאו? איך זה הולך? איך הולך התמחור שלהם? אתה פשוט פונה אליהם במייל ומקבל הצעת מחיר לפי הסדר גודל של הארגון שלך, והארגונים שסגרו לפני שהם העלו את המחירים, זה היה לשבעה טרה 280 שקלים לחודש, הם פשוט הפסיקו עם השירות הזה, ואתה פשוט אומר להם את מספר הווידאוים שאתה מעריך שיהיו, את הנפחים וכו'. בסופו של יום זה נפח ותעבורה, כל החברות עובדות היום עם נפחים ותעבורות, אתה פשוט מקבל הצעה ספציפית עבור הארגון שלך מהם, אתה מתנהל מול מחירות שלהם ומקבל את הצעת מחיר מהם. אבל שוב, ארגון שיבוא ויגיד אני רוצה לאחסן את זה באורקל, או אני רוצה לאחסן את זה אצלי
בדאטה סנטר יכול לקבל מאיתנו את השירות, אנחנו עושים רק את השירות של העברה. העלות של השירות שלנו נמצא באתר, אני אראה לכם, אני אשתף. אני כבר משתף. אז ככה, ל-10,000 וידאוים ומעלה לשנה, אז בתיאום איתנו זה קסטום וצריך לדבר על זה, אבל זה המחירים, עד 1,200 זה $189 לחודש וכולי, בין 2,400 ל-10,000, $349 לחודש. עדיין זול יותר מכל מיני... וכמובן הגיבויים הם מאוד זולים, כי אנחנו מגבים לגלאסייר, אז העלויות שם ממש נמוכות. החיסרון של גלאסייר הוא בזמינות של הגיבוי, זה לא שאתה לוחץ על כפתור ומשחזר, זה לוקח קצת זמן, אבל זה ממש נמוך. גלאסייר של אמזון. כן. אין, עכשיו יש כאן, אני אענה לשאלות שאני רואה בצ'אט. לא הבנתי את השאלה, שיוך של ההקלטות זום ומודל, לא, אז זה לא, זה עובד על ידי פלאגין שיש לנו במודל. יש פלאגין שלנו שיושב בתוך המודל, הוא יודע לדבר עם הסרוויס שלנו שנמצא בקלאוד, שזה, ראיתם את הדשבורד הזה, ואנחנו מדברים גם עם וימאו וגם עם זום. ויש כאן שאלה לגבי, יש לנו כלי שמאפשר להעביר סרטונים שנעשו בעבר, כן? יש לנו רכיב שלנו, שאנחנו יודעים לעשות את כל העברה של כל מה שנעשה בעבר, להעביר לוימאו, למחוק מזום וכולי, אנחנו יודעים לעשות את זה. זה אירוע חד פעמי שאנחנו עושים אותו, ומאותו רגע אתה ממשיך לעבוד עם המערכת. לגבי תלות באורך הסרטונים, לנו אין שום עניין לגבי אורך הסרטונים בזום, האורך של הסרטון כמה שהוא לא יהיה. מתחת ל-10 דקות אנחנו לא מעבירים, כי אנחנו מניחים שמרצה עשה כל מיני טסטים וכולי, מניסיון שלנו, הקלטות של פחות מ-10 דקות הם זבל, אז אנחנו לא מגירים אותן. כן, נשמע מאוד מרשים. אילן, גם נשמע שאפילו זה מדלג על איזושהי תופעת ארכיון שיש להרבה קורסים, שפתאום במערכות וידאו אחרות, אם אתה עובר שנה, אז הם מפסיקים לעבוד, וכאן נראה שזה לא יוצר את הבעיה הזאת. לא, האמבד נשאר והכל נשאר, עכשיו, אם אתה רוצה למחוק קורס מסוים, אתה הולך לוימאו ומסמן את התיקייה ומוחק אותה, לא מעניין אותי. מה שיש בה זה רק ההקלטות של הקורס הספציפי הזה. סתם האמבד יישאר במודל, והוא יהיה לינק שבור, אבל אם מחקת את זה, כנראה שאתה גם לא צריך את הקורס הזה במודל. הניהול של הוידאו הוא לפי שנים גם, אתה יכול ללכת לשנת 2021, כי היא לא רלוונטית, למחוק את הכל, כי מחקת את כל הקורסים במודל. הממשק ניהול והאפשרות שיש לך בוימאו של צ'אנלים של וידאו, להקים פורטל וידאו, אפילו תקים איזשהו פורטל בוורדפרס, וכל סרטון וידאו שעלה לוימאו, תעיף אותו לוורדפרס שלך, ויש לך שם פורטל וידאו ארגוני, יחסית בקלות, עם כלים סטנדרטיים, ואתה לא צריך כל פעם לעשות עוד פיתוחים כאלה ועוד פיתוחים אחרים, תעשה שם כבר מה שאתה רוצה. אנחנו בסך הכל יודעים לעשות העברה, זה הכל. אנחנו חושבים שמי שיודע לנהל וידאו, שינהל וידאו, וכולי, אנחנו לא נכנסים בכלל לסיפור של ניהול הוידאו. מאוד, אלגנטי ומרשים. עוד למי שיש שאלות? טוב, אנשים... אני רק אגיד דבר אחד, שמרצים אוהבים את זה כי הם לא צריכים לעשות כלום, ואת זה הם מאוד אוהבים, כי הם לא צריכים לעשות באמת שום דבר. ומצד שני, יש לך דשבורד מסודר, אתה רואה הכל, אתה יודע כל הזמן מה קורה, אתה יודע כמה הקלטות היו, איפה, לאן נכנסו, מה שהוא בעצם עושה חיים קלים, וה-TCO של הדבר הזה, אני יכול להגיד לכם, בארגונים שבהם זה עובד הוא אפס, אף אחד לא מתעסק בזה, לא נוגע בזה, לא להדריך את המרצים, לא שום דבר, הכל קורה לבד, זה מעביר אלפים של הרצאות. עכשיו, הקוד שלנו הוא סרברלס, הוא לא, זה לא שווה איזשהו שרת שאם הוא נופל או עלה או ירד, זה קוד שהוא סרברלס והוא עובד כל הזמן ברקע, אם יש איזושהי בעיה אנחנו מקבלים מיד נוטיפיקיישן, אנחנו בודקים. אז אין כאן מצב שפתאום זה לא עובד לי ומישהו עכשיו צריך לגשת ולטפל לי, אם זה לא עובד אני מודיע לך שזה לא עובד ואני גם מטפל בזה. טוב, תודה רבה. תענוג, תודה רבה לך אילן, ששיתפת אותנו עם השירות הזה. יפה, אני רואה שלנו, ככה אילן היה זריז, אז יש לנו קצת זמן פנוי, אז ישר אני מנצל אותו לעוד שאלון קטן. בואו נראה,
סטופ שרינג. קדימה, השאלון הבא הוא יותר בכיוון של השימוש שלכם, סוגי השימוש שלכם בווידאו, במוסדות. ככה אני חושב שאולי ערבבתי פה שני תחומים. חצי מהשאלות העליונות, כן, רואים? אני מקווה שרואים. כן, רואים? רואים. כן, אז חלק מהשאלות העליונות זה יותר איזה סוגי שימוש אתם עושים במוסד, והיותר תחתונות זה עם איזה טכנולוגיה. וגם מולטי צ'וייס, אז אתם יכולים גם וגם לענות על כמה דברים ביחד. מקווה שתזרמו איתי פה. מה כתוב בשורה הראשונה, נדב? שילוב הקלטות VOD ציבוריות, הרבה מרצים לוקחים מהאינטרנט. רק תסדר את, שנבין מה כתוב, מבחינת העברית האנגלית. עבוד לי כבר, זה שאלוני זום, אי אפשר לגעת בכלום. איך קוראים את זה, למרות שיש לנו ניסיון לקרוא את זה. שילוב הקלטות, אתה יכול... שילוב הקלטות... שילוב הקלטות VOD ציבוריות, יוטיוב וכדומה, להקנייה של ידע, לצפייה בלבד, כלומר... אוקיי. וידאו פסיבי, וידאו פסיבי. לא, עכשיו זה ברור. הבנו את הכבל. כן, אה? וואה. יפה, יפה. 42% ענו. אין לכם עוד כמה דקות. לא, עוד דקות. עוד כמה שניות, איזה דקות. אני יודע, צריך לקרוא פה הרבה ולחשוב, כן, לא, אל תיקחו את זה יותר מדי לעומק. זה שאלון אווירה. כן, 50%, 54% עונים, אנשים עוד עונים, כל הכבוד, תודה על השיתוף פעולה. יאללה, נראה לי כמעט 60%. אלא אם כן מישהו רוצה עוד משהו, לא, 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 קליק אחרון, קליק אחרון, end of poll, יאללה. share result. להלן התשובות שלכם, שלכם. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שכולם משתמשים בווידאו בקורסים. כן. זה יפה. הקלטת צפייה חוזרת של שיעורי זום, כן, הכי פופולרי גם, זה סוג של ה... הנושא המרכזי פה במפגש היום, מה אנחנו עושים עם כל ההקלטות האלה? סטודנטים, הקלטות, כן. 8 מוסדות, יש להם איזשהו סוג של חדר ירוק אולפן להקלטות, מעניין. טוב, זה אנונימי, אני לא יודע מי זה מי. אז כן, משעשע. טוב. אני לא בטוח ש8, כי יש פה כמה מהפה שאולי כולנו ענינו. לא, מקליקו. זה מגדיל את הכמות. כל השמונה זה אצלנו. גם כל אחד מכל אולפן, מכל אחד מ8 האולפנים. נכון, אנחנו גם 2, נכון. אוקיי. טוב, תראו, אולי פעם אחרת, בהזדמנות אנחנו נעשה סקר יותר מקצועי, קצת יותר לא אנונימי ו... גם לכאלה של מוסדות שלא נמצאים כרגע במפגש, אולי נקבל תמונת מצב יותר טובה. אבל אם כבר סקרים, תעשה סקר על יום שלישי, מה עושה? כן, כן. אני חושב שכבר אסור לעשות. אסור, אסור. אוקיי. יאללה. טוב, ידידיי, בואו נמשיך הלאה, אני חושב נהניתם קצת ממה שיצא. סטופ שרינג, נחבא את הדבר הזה, ובואו נראה מי הבא אצלנו בתור, ואם הוא או אם מוכנים. מה אמרנו? אופנקאסט, חברת סיסביינד, יציגו את מערכת אופנקאסט, בואו נראה, שבי, שבי, אבי, יופי, אבי, יאללה, עוד תשין באלף, יאללה, יאללה, בלייב אני מחליף, אתה, אני פה, אתה פה קדימה, אז אני מעדכן את הטקסט, באירוע, ואתה מתחיל. לא, כן, אתה יכול, אני אמציא, כן, אבל בפועל שבי נאלץ ככה לחתוך בדקה 90, אז אני פה מצגת עדיין נעשתה על ידי שבי, אז הקרדיט שלו, הוא גם בקונטקט פה, אני אעביר אותה.
אז אופנקאסט, קודם כל אני אציג את עצמי, אבי, CTO בסיסביינד, פעיל בקהילת המודל, חובב אופן סורס, ומשחקים בעולמות האלה, אינטגרציה, סיסטם ביינדינג, בגלל זה סיסביינד. אז היום אנחנו בהקשר של וידאו ולמידה, אז איך קשור אופנקאסט בפול הקודם שנדב הריץ, אופנקאסט היה על אפס, זה הסטטוס של היום פה בארץ, לא בעולם. עוד לא קיים אינטגרציה בפרודקשן של אופנקאסט, אבל אופנקאסט היא מערכת לניהול לוידאו מכל מקומות הוידאו, זאת אומרת כל סורסים של הוידאו שיש לנו, אם זה מפגשים סינכרונים, אסינכרונים, לייב סטרימינג. אז אלה הפרטים של שבי פה מופיעים, מי שרצה לקבל יותר פרטים ויהיה מוכן ככה לחוות את האופנקאסט, אנחנו נשמח לקבל פידבקים. אז קצת רקע, מה יודעת לעשות אופנקאסט? אז אופנקאסט היא בעצם מערכת אופן סורס, כמו שכבר אמרתי. אנחנו זיהינו אותה בסיסביינד כסוג של מה שעשתה מודל בעולמות ה-LMS, אז השקענו עליה מאמץ, טסנו, למדנו אותה, התחלנו תהליך של להכניס אותה באיזשהו פרויקט פה, ואז הגיעה קורונה, אז היום אנחנו כמעט אפשר לקרוא לזה אפטר קורונה, נקווה שאנחנו באמת שמה, ואנחנו רוצים להעלות את המודעות שוב פעם לנושא, אז אנחנו פה מדברים עליה. אז מערכת של הקלטה של וידאוים, ממספר מקורות ופורמטים, וניהול ההפצה לקהלים גדולים. היא בעצם יודעת להתממשק מול מערכות פדגוגיות, שמאפשרות תהליכי למידה מבוססי וידאו. היא מאוד אינטגרטיבית עם מודל, נדבר על זה בהמשך. שוב פעם, היא מפורסמת תחת רישיונות אופן סורס, ככה שעל התוכנה עצמה אין תשלום. היא ממש פוס לגמרי, פרי אופן סורס. העלויות פה הן בעצם עלויות ההפעלה שלהם, ה-TOC של המערכת. המערכת גמישה מאוד, בעצם היא אותה אופן סורס, תחשוב על רעיון, תלמד ליישם אותו, אם יש לך את הריסורסים, אתה בעצם יכול להטמיע אותו לבד, אין לך צורך בתלות באף גוף אחר. מאפשר ניהול אפקטיבי ואמין, גם של התשתיות של המערכת וגם של כל הוידאו בארגון. והשימוש בעצם היום מאוד נפוץ בעיקר באירופה ובארצות הברית, בו אוניברסיטאות נורא נורא גדולות. נוכל להציג את זה פה. אלה בעצם הגופים שהיום הם גם הספונסרים של המערכת. אתם רואים פה זה אוניברסיטאות, הג'יאן שזה המיטל של אירופה, משתמשות במערכת והיום גם מממנות אותה. נחזור למצגת שלנו. אז מה התכונות המרכזיות של אופנקאסט? בעצם אופנקאסט בתור התחלה נותנת יכולת של תכנון ותזמון של ההקלטות שלנו, אם זה הקלטות בכיתות של ציוד קצה, וידאו, אודיו וקפצ'ר סקרין. בנוסף אפשרויות של לייב סטרימינג של אירועים שהם בעצם אירועי שידור של איזשהו כנס או כל אירוע אחר, ועיבוד של וידאו שהוקלט מראש. אז יש לה יכולת לעשות עיבודים אוטומטיים או עיבודים על פי דרישה לוידאו שהוכן מראש, למשל במערכות כמו זום או ביג בלו בטן, שזה שיעורים סינכרונים שהוקלטו, או אפילו וידאו שאני בעצמי מעלה, הכנתי אותו באיזשהו מקום אחר, תכניר את האופציות. יש לה יכולת לבצע עיבודים אוטומטיים, למשל חיתוך של אזורים שקטים בתוך ההקלטות, אם יש לי שיעור שהיה בעצם הפסקה באמצע ואין שום דבר, אז היא יודעת לזהות שקט ולחתוך, או המרצה עוד לא הגיעה, יודעת לחתוך את זה אוטומטית, הוספה של טרנסקריפשנס ועוד כל מיני יכולות אוטומטיות גם של ההפצה של הוידאו. ניתן לבצע עריכה ידנית, יש לה מין סטודיו מקומי כזה שאפשר להיכנס ולערוך את הוידאו בתוך המערכת, והיום יש גם סטודיוים של הקלטה בתוך אותה מערכת אופנקאסט. זאת אומרת, אם אני רוצה לתת למישהו לשבת עם הלפטופ שלו והמסך שלו ולהקליט שיעור מוכן מראש, גם זה אפשרי.
היא יודעת לבצע חיפוש מתקדם בתוך הווידאו על ידי מנגנונים כמו סולאר או מנגנונים חיצוניים שתכף נדבר עליהם שיש שהוצגו פה מקודם על ידי נדב של אג'ור, של AWS וגם של גוגל. היא יודעת לבצע הפצה, כמו שאמרתי, הפצה ישירה או הפצה דרך סטורג'ים או REST API למערכות ארגוניות נוספות, כמו CMS'ים, כמו וידאו פורטלס, יוטיוב, וימאו, או אופנקאסט פורטל. אם יש שאלות, חברים, תרגישו חופשי, להיכנס בכל שלב ולפתוח מיקרופון ולהתפרץ. אוטומציה של תהליכים, אז כמו שאמרתי, תמלול, רשום פה IBM Watson, אני חושב שזה כבר התעדכן, יש פה עוד כמה אפשרויות, קידוד קבצי מדיה בפורמטים שונים. חלק ממה שאני רוצה לעשות לפעמים זה לעשות וידאו סטרימינג ולהנגיש אותו למספר צרכנים, לפעמים עם רוחב פס איכותי וגדול ולפעמים עם רוחב פס נורא נורא צר, ולכן אני יכול להכין מראש מספר קידודים של אותו וידאו, או אם אני משתמש במערכת קידוד בלייב אבל הן מאוד מאוד יקרות, אז זה כבר שיקול של מה אני רוצה לעשות. המערכת יודעת לבצע את הקידודים האלה אוטומטיים כחלק מהפלואו בסיום ההקלטה. יצירת רצועות וידאו מתמונות מקור, הפצה פרסום ל-AWS S3, זאת אומרת הסטורג' שלי לא חייב להיות סטורג' בתוך הארגון, אני יכול להשתמש בסטורג' יותר זול, להשתמש בקלאוד פרונט על מנת לבצע הפצה, זאת אומרת לעדכן את ה-CDN'ים שלי, הפצה לערוצים כמו יוטיוב וימאו, ויצירת מין איזשהו תבנית, נקרא לזה טמפלט לוידאו שלי, אם יש לי פתיח, סיום, ווטרמרקס וכן הלאה, אני יכול להגדיר את זה מראש אוטומטית וזה מצטרף לי לוידאו, אין צורך לעשות את זה בכל וידאו שעולה למערכת. חיבורים למערכות נוספות, חיבור למודל, מאוד אינטגרטיבי למודל, תכף נרחיב עליו. חיבור למערכות למפגשים סינכרונים, כמו שהזכרתי מקודם, היום קיים רק לשניים, אני חושב שזה השניים העיקריים היום שקיימים, BBB שהיום הוא בליבה של מודל, בגרסה 4 ו-4.1 מגיע בליבה, או זום, מאפשר בעצם לקחת את ההקלטות אחרי שבעצם בוצע הקלטה, למשוך את ההקלטות, לבצע עליהם את אותו עיבוד שדיברנו עליו מקודם, ולפרסם את זה למקורות שהוגדרו בתוך המערכת. אנליטיקות על הוידאו, אני כבר פה שנייה עוצר, יש פה את הפתוחה, זה לא אנליטיקות כאלה שיש לכם על הוידאו, אבל בעזרת מערכת מטומו שיושבת על הוידאו, זה כמו נקרא לזה גוגל אנליטיקס, אוקיי? איזשהו ווב אנליטיקס שיושב על הוידאו, אפשר לייצר, היום האינטגרציה היא בליבה של אופנקאסט, מה המידע שאתה יודע לשלוף מזה, זה כבר סיפור של מי שבעצם כותב את אותם אנליטיקות או יודע לקרוא את האנליטיקות האלה ולשאול מהם מידע חיוני. גם אטומו, גם היא מערכת שניתן להתקין בתוך הארגון, זאת אומרת המידע הוא שלכם, לא יוצא לאף מקור חיצוני. מה זה מערכת מטומו? מטומו, אוקיי. זה אופנטורס? לא, זה מערכת אנליטיקות, אוקיי. מטומו זה כמו גוגל אנליטיקס, אבל און פרם. זה כן אופן סורס. היא אופן סורס, אני לא אמרתי שלא. חשבתי שאמרת לא, אוקיי, סליחה. לא, לא. אמרתי, זה כמו גוגל אנליטיקס, יושב אצלך בתוך הארגון, אתה צריך לדעת לעבוד איתו, בסדר? אני יכול לתת לך גוגל אנליטיקס על האתר, אם אתה לא יודע לשלוף את הנתונים מבפנים, או לאבד אותם לכדי משהו לעוס שמישהו מבין איזושהי תובנה מזה, אז עדיין אתה צריך להחסן את זה. שוב פעם אמרנו, אנחנו מביאים פה פתרונות אופן סורס ואת האינטגרציה ביניהם, זה יושב על הוידאו, הוא יכול לזהות כמה צפו בוידאו, איפה עצרו, מתי עשו פאוז, איפה עשו אנוטיישן, כל מיני פיצ'רים. זה מערכת שאתה מתקין אצלך באון פרם או בקלאוד, אבל בתוך פרויקט שלך, ואתה מתחזק אותה. אבי, אני משתמש בה, היא מאוד קלה, ממש כמו גוגל אנליטיקס, אתה יכול, יש מלא... אני מסכים, אני רק אומר שזה מערכת, זה מערכת שצריך לתחזק אותה, אני היום לא תחזק את המערכת הזאת, לא יודע להרחיב יותר על מטומו, כמו שאני יודע להרחיב על אופנקאסט, אבל בסופו של דבר, הנה נדב הרים פה את היד, אני שמח, ואומר שזה מערכת
קלילה, אז אני מניח שהיא כזאת. אבל עוד פעם, זו מערכת שהיא לא בליבה של אופנקאסט, היא אינטגרטיבית, בלי תוספות, פשוט צריך להדליק דגלים, ויש ממש דוקומנטציה מה צריך לעשות כדי שזה יעביר את המידע לאינסטנס של המטומו שלך, אבל היא מוציאה אנליטיקות על הווידאו. זה התפקיד שלה, זה האינטגרציה שלה עם אופנקאסט. אז אפוסיס בין נכנס פה לתמונה, אז כמו שאמרתי לפני 3 שנים טרום קורונה, אני יודע אם כבר אולי עברנו, אני התקוע בזמן, אבל בערך פלוס מינוס 3 שנים טסנו לגרמניה ככה להכיר, ללמוד אותה מקרוב, והשתתפתי שם בכנס פיתוח, והתחלנו תהליך גיור של המערכת, להביא אותה לישראל בעברית, RTL, ועם התמקדות מאוד על האינטגרציה שלה מול מודל, כחלק מהאקוסיסטם של מודל. אנחנו היום עושים עוד כל מיני אינטגרציות, מי שלא יודע, אנחנו הפרטנרים של וויריס פה בארץ ו-BBB, כחלק מהפרטנר המשותף של BBB מודל, אז גם את אופנקאסט רצינו להביא לפה על אותו סיבה של מה שעשה מודל כמערכת אופן סורס לעולמות ה-LMS, לתוך עולמות הוידאו. זה הסימון שלנו, של המערכת הבאה בעולמות הוידאו, אופנקאסט. אז באמת בשנים האחרונות, למעט אולי שנה וחצי האחרונה, שקדנו על התרגום שלה, ודאגנו שהיא תהיה מתורגמת, אני אוכל תכף להציג, תראו, היא ברובה מתורגמת לעברית, ואנחנו מכירים תהליך הפיתוח שלה, שהוא מאוד מתקדם, יודע לעבוד מיקרו סרוויסז, זה היה גם העולם שלנו שרצינו לדחוף ולעשות לו דיפלוי בעולמות האלה. אז אנחנו רוצים לתת את כל האפשרויות של שירות מלא בענן או התקנה באתר הלקוח, האינטגרציה מול מערכות המודל, לא רק מודל אלא גם לפורטלים ו-CMS'ים, ששם יש לנו פחות ניסיון עם המערכת, אבל לא נראה שהדרך, אין מפחות בתוך אופנקאסט, אם אני רוצה בהמשך לסכל, הם בעצמם נותנים היום אינטגרציה ישירה לוורדפרס, אני לא יודע לספר על זה יותר מדי, אבל לפחות זה מה שהם מדווחים, אני יודע לספר המון על המודל, אבל זה קיים, מעבר למודל, יכולת אינטגרטיבית ל-CMS, יודעת להתחבר בקלות לציודי קצה, היה לנו שותף פה בארץ, שעבדנו איתו לפחות לפני שנה, עם ציוד קצה שלו, אנחנו יודעים להתחבר לציוד קצה מקומי, קיים, זאת אומרת, גם אם אין, או לספק אחד חדש, ולעשות התאמות למערכת לפי דרישה, שזה עיקר היתרון של המערכת הזאת, מול מערכות סגורות קיימות, להתאים אותה לצרכים שלכם בארגון. בגדול, איך עובד כל הפתרון? אז יש את השלב שבעצם אנחנו, האדמין מגדיר את המערכת, הוא יכול לייצר איזשהו סקג'ולר של אירוע בודד, ביום שישי אני רוצה לעשות לייב סטרימינג של איזשהו הרצאה, או של איזשהו כנס, או שבעצם יש לי איזשהו אירוע חוזר, כל יום ראשון בשעה 13:01 בכיתה 303, וזהו, מתאריך התאריך, סמסטר, ובעצם המערכת יודעת להפעיל אוטומטית ההקלטות, או שבעצם יוזר, באופן יזום, בעצם רוצה לטעון וידאו לתוך מערכת ה-VOD הזאת, לא משהו שהגדרנו מראש וידענו להגיד, אלא on demand. זה בעצם ההגדרות של העלאת הוידאו, לאחר מכן יש לנו בעצם את התפיסה של הוידאו והעיבוד שלו, שזה נעשה על ידי אייג'נטים קיימים, לפי התזמון שקרה פה, או על ידי הממשקים שיש היום, בתוך האופנקאסט, מודל אופנקאסט וכן הלאה. מתחיל תהליך של עיבוד, תלוי בעומס, תלוי בכמות המשאבים שהקצנו לעיבוד הזה. משם יש לנו פלאגינים שיודעים לבצע כל מיני פעולות, מפרסום לצ'אנלים כמו וימאו, פייסבוק, וורדפרס, מודל, לוקל סטורג', סטורג' בענן, ולאחר מכן בעצם ה-Engage Tools, שזה פאלה פלייר, שזה פלייר מאוד מתקדם, שיודע להביא סטרימינג גם שהוא בצ'אנקים, או טעינה של קבצים שלמים, עם יכולת חיפוש, הנגשה, גישה דרך נקודות חיצוניות, יש גם LTI Tools, Annotations,
המון כלים שאפשר לממש על אותה מערכת. אפשר שאלה? בטח. האם יש לך אפשרות להסטרים חלק מוידאו, חלון? חלון שלו? חלון של וידאו? לעשות קרופ בסטרים? כן, אבל להעביר רק את התוכן של החלון הקרופט. אנחנו מדברים על לייב סטרימינג כאילו? גם וגם. גם וגם. בגדול זה יודע לעבוד מול הציוד קצה. אם זה לא בלייב, אז כן, אתה יכול לחתוך בתוך האדיטור, אתה יכול לחתוך בחלק של הוידאו שאתה רוצה, ואז אותו לשדר. בלייב זה קצת יותר בעייתי. יש אפשרות ליוזר להחליט איזה קרופ הוא רואה? תגדיר לי יוזר, כי בתור אדמין כן, טיצ'ר פחות. איזה חלק הוא רואה? איזה חלק הוא רואה? תכף אני יכול לעשות זום אין זום אאוט על אזור. כן, אבל אז הוא חוטף את כל הסטרים. לא, זה לא חותך, זה עדיין כל הסטרים משודר אליו. אני שנייה, אז הנה. זה וידאו ואני בלייאוט עכשיו יכול להחליט האם אני רוצה את זה ככה, או רוצה רק את המצגת, או רוצה רק את המרצה, או רוצה את שניהם סייד ביי סייד. זאת הייתה כן, כמה? אני מכיר. אני מכיר, לא, הכוונה שלי הייתה בשעת שידור או בשעת ניגון, האם היוזר, האנד יוזר יכול לשלוט ברוחב הפס שמגיע אליו על ידי זה שהוא מתבונן רק בחלק מהסטרים. אז את התשובה הטכנית האמיתית, אני לא יודע להגיד לך, כי אם חתכתי פה עכשיו אני רוצה רק את המצגת, אני לא יודע להגיד אם בסטרימינג כשאני אתחיל לנגן את זה, זה רואה משתמש קצה, אוקיי? אני לא יודע אם אני מקבל פה עכשיו אולי נמשיך לדבר על זה אופליין? אבל כן, אופליין אי אפשר למדוד את זה קצת יותר מדויק, ולהגיד לך, האם באמת כל הוידאו עובר פה, עדיין למרות שאני החלטתי בתור קליינט, לחתוך רק את אחד מהאלמנטים. לא, זה לא לחתוך, כאילו הוא מתכוון לעשות, אתה יודע, לראות בתוך שלוש, אני יודע, לוחות, אתה יודע, בכיתה, לראות לוח אחד מתוך שלושה. זה הפרדה בסטרימים בעצם, לראות סטרים אחד ולא את השני. לא, בתוך הסטרים, אם הכל משודר על אותו סטרים, אם הפרדת אז אחלה, אבל... בכל מקרה, אם הפרדת זה אפשרי, אם לא הפרדת לא, זה... לא מכיר את הפיצ'ר, לפחות אני לא... אבי, נדב, אני חושב שבכל מקרה זה עובר כל הסטרים. החיתוך, אם בכלל, זה נעשה אצל הלקוח. אין מצב כזה לעשות נגושיישן ולקבל סטרים רזה יותר רק עם חלק מהאינפורמציה. כן, אני גם לא חושב שזה... אבל הוא יודע לתמוך בכמה סטרימים, זה אני יודע באופן מניסיון. זה נכון, כן, כן, לגמרי, לגמרי. זה גם בתוך האדיטור, אתה יכול ממש לקבוע מתוך ההקלטה בסוף. אם אתה רוצה את כל הסטרים, אם אתה רוצה חלק מהם, יש פה גם עניין של סטרימינג אחד שהוא בכלל מקליט רעשי רקע או מקליט את הקהל ואז ידע לסמן את זה אחר כך. אז כן, יש פה כל מיני החלטות שצריך לקחת ביצירת הוידאו, בלייב, לא חושב שהפיצ'ר הזה עדיין קיים. מה בעצם הטיפיקל סולושן? זה יכול להיות יותר מורכב, אנחנו פשוט חתכנו פה את מה שקשור למה שאני מציג היום, שזה החיבור עם מודל. אז בעצם יש לנו את האופן קאסט בתור מערכת שהיא נפרדת, היא לא קשורה למודל, היא יודעת לייצר תזמון, בסדר? ואחר כך לאנדקס ולעשות אינקודינג לכל הוידאו. יש לנו ציוד הקצה שיושב בכיתות, בעזרת האג'נט הוא יודע לדבר עם אותו שרת אופן קאסט, לקבל את התזמון המתאים, באותו זמן להפעיל את הציוד קצה לפי אותו תזמון, לאחסן את זה ולשדר את זה חזרה לשרת אופנקאסט, שיריץ את אותו עיבוד שהגדיר האדמין או את הפלואו של מספר העיבודים שנדרשים לאותו סרטון, ואז להחליט מה לעשות עם אותו וידאו, האם הוא מייצר את אותו וידאו בכמה פורמטים, בכמה קודים, לאחסן אותו ויותר מאוחר להנגיש אותו גם בעזרת API לתוך המודל. תכף אני אסביר איך אנחנו ניגשים אליו במודל, ובמודל אני יכול לצרוך אותו בצורה המתקדמת של היום, זה עם פעל הפלר, שזה מה שהדגמתי עכשיו, שיודע לסדר לייאוטים שונים ולהפעיל חיפוש, ולהפעיל עוד כל מיני יכולות מעבר בין סטרימינגס שונים. כמובן שמאחורה צריך להיות לנו סטרימר שיודע לתמוך במספר סטרימינג שונים, זאת אומרת, אם סתם נשים איזשהו
אפאצ'י בלי יכולת לשדר מספר סטרימינג, קצת יהיה לנו יותר בעיה, אבל ראוזה, NGNX עם, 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 עם סטרימינג פיצ'רס, ידע לעשות את זה. ואז בציוד קצה המשתמש צורך את זה לפי אותו, לפי אותו מסך שהוא משתמש, אז הוא ניגש למודל וצורך דרך הפאלפלר את אותו וידאו. זאת הארכיטקטורה בגדול. אז כמו שאמרנו, workflow זה תזמון, קטלוג של המידע, אני יודע לקטלג את זה לקורסים, אני יודע לקטלג את זה לשפות, אני מרצים, יש מספר פיצ'רים שכבר מובנים בתוך הקטלוג של אופנקאסט, וכמובן זה מנגנון כזה שיודע לקבל גם סודות חדשים, אם יש קטלוג שאופנקאסט לא הכניסו כבר בתוך הליבה שלו, אז אתה יכול לבנות לעצמך סודות משלך ולייצר מין קטלוג, לפי קטגוריות ארגוניות. לאחר מכן בעצם מתבצע ההקלטה, אחרי ההקלטה בעצם אנחנו מאנדקסים את כל אותה הקלטה ומכניסים אותה לחיפוש, מפרסמים את זה לתוך מנגנון החיפוש, מפבלשים אותה למערכות בארגון, ולאחר מכן צורכים אותה. זה הפלואו שתמיד קורה בתוך אופנקאסט. אז איפה האינטגרציה? בעצם מה האינטגרציה שיש לנו עם מודל ואופנקאסט? האינטגרציה היא כזאת שהיא באה ואומרת, היוזר שמשתמש, לא אדמין, הוא נקרא זה teacher students, לא צריכים להכיר את אופנקאסט. הם צריכים לדעת שאולי יש רפוזיטורי כזה והווידאו מתנהל שם, אבל אנחנו לא רוצים by default להנגיש להם עוד ממשק ועוד לוגין ועוד איזשהו מערכת חדשה שהם צריכים להכיר. אז יש לנו סט של פלאגינים שיושבים בתוך מודל, ויודעים לדבר עם הבקאנד הזה של האופנקאסט שמנהל את הוידאו, נותן למרצים יכולת מאוד קלה לתקשר מול המערכת הזאת, ובעצם כל הפלאגינים שקיימים היום מתמחים מגרסה 3.8 ומעלה, אני יכול להגיד שחלקם אפילו מתמחים יותר אחורה, כשאני אומר כולם, אז באמת בדקתי שזה כולם, כולם מתמחים מגרסה 3.8 ומעלה. אז איזה כלים יש לנו היום? בעצם היום בתוך מודל כבר קיימים טול אופנקאסט, שזה בעצם ה-API שיודע לדבר עם מערכת האופנקאסט. היתרון שהכלים האלה כבר פובלשו במודל פלאגין דירקטורי, כבר ניתן להוריד אותם באופן עצמאי, והם מתוחזקים על ידי האופנקאסט. זה לא משהו שאתם צריכים להמשיך לתחזק או להחזיק, זה עובד, כמו שאמרתי, מגרסה 3.8. אז הטול הזה הוא טול בסיסי שחייבים להתקין אותו על מנת לעבוד עם אופנקאסט. יש לנו את הבלוק של אופנקאסט, תכף אני אראה תמונות ממנו, כל מה שהוא עושה הוא נותן למורה את היכולת להעלות וידאו בשיעור שלו, הוידאו הזה מקוטלג תחת הרשאות שהמורה נותן עבור הקבוצה שלומדת באותו קורס, זאת אומרת, מקורס אחר לא יראו את אותו וידאו אם המרצה לא מאפשר את זה, הוא יודע להכיר את הקונטקסט, האינטגרציה פה היא ברמה שאנחנו יודעים מי התלמידים, מי הקורס בתוך אופנקאסט ולהנגיש רק להם את הסרטים, וגם סרטים שהמרצה מעלה, אז הוא יכול בעצם להעלות סרטונים גם מפה, מעבר למה שמוקלט באופן קבוע בשיעור שלו, הוא יכול לנהל מתי ניתן לראות את אותם סרטונים, מתי ניתן לצפות בהם, ובעצם יש לו איזה קרון שרץ ברקע, ופעם בכמה שאדמין של מודל מחליט, טוען את אותם סרטונים ומעלה אותם ומעביר אותם את אותו תהליך קטלוג שדיברתי עליו מקודם באופנקאסט, וחוזר למודל. יש לנו מודל רפוזיטורי, בעצם לאחר שהעליתי את הסרטונים האלה, יכול להיות שאני ארצה לצרוך אותם בעוד מקומות במודל, אז אם אני רוצה לחפש אותם, אז שיהיה לי בקלות באפלוד של הפייל, יכולת למצוא את הסרטונים שלי באופנקאסט, ויש לנו פעילות מסוג אופנקאסט, אלה, כל מה שדיברתי שנתמך מ-3.8, אלה בעצם כל מה שנמצא היום, אם תחפשו אופנקאסט, אתם תגיעו בעצם במודל פלאגין דירקטורי, אתם תראו את כל אלה, אז יש לנו בעצם את אותו API, יש לנו את ה-OpenCast Video Block שדיברתי עליו כרגע, OpenCast Provider, זה בעצם להוסיף LTI של OpenCast, OpenCast Video Repository, תכף אני אציג עוד קצת יכולות ממנו, בעצם אמרתי ה-Upload של קבצים מתוך OpenCast, OpenCast Filter, מי שמכיר, בעצם אנחנו לוקחים לינק מתוך יוטיוב, שמים אותו בשיעור ואנחנו רואים סרטון שרץ מהיוטיוב, אותו דבר רק מתוך האופנקאסט, ושילוב של האופנקאסט לתוך H5P. הבלוק,
אז הבלוק נראה ככה בעצם, התלמידים, המורה רואה, יש לו כפתור של עד וידאו, התלמידים רואים את מה שהמורה החליט לפרסם, ורואים את כל הסדרה של הסרטים שנמצאים בתוך אופנקאסט, כי אם זה שיעור שמוקלט כל שבוע, אז יש לנו בעצם סדרת סרטים, תכף אני אראה את זה, איך זה גם נראה בתוך הפורטל, פה זה ממשק שיש רק למרצה, שהוא יכול להחליט מה הוא מציג, מה לא, עם העיניים, הוא יכול למחוק, הוא רואה סטטוס של וידאו שהוא העלה ועוד לא, כרגע הוא אין לו סטטוס של וי, הוא עם שעון, אז הוא עדיין בתהליך טיפול, עלה מול האופנקאסט, זה הבלוק עצמו, ואחרי שהעליתי, אני רואה את הסרטונים שהעליתי בעצם, הם נגישים לי בתוך הפייל פיקר של מודל, בתור אופנקאסט וידאוס, אז כאילו חוץ מהמחשב שלי וכן הלאה וכן הלאה, או כמו שאתם, לא יודע, מישהו יש לו יוטיוב, או וימאו רפוזיטורי, אז הוא מכיר את הדבר הזה שאני יכול לחפש סרטונים במקורות נוספים, אז אופנקאסט כבר תמכו ברפוזיטורי. זהו מבחינת המצגת, מבחינת הנראות של אופנקאסט לאדמין, אז האדמין רואה מין מסך כזה, זה בעברית, כמו שאמרתי, יש אותו במספר שפות, אני באתר דמו, כל אחד יכול לגשת אליו ולשחק עם זה, אז כשאני בעברית, אז הרוב פה מתורגם, אני יכול לערוך סרטון שהוקלט, לקבוע מאיזה מקורות הוא, זה עוד פעם, זה השלב של האדמין, להכניס מספר מקורות, ממש לבצע עריכה, ואז גם לעשות את החיתוך, מה אני רוצה לשדר, בקשר לשאלה הקודמת. אני רואה את כל האירועים עם התזמון שלהם, אני יכול לייצר פה אירוע חדש, להתחיל את כל הנתונים שלו, להגיד מאיפה הוא מגיע, מאיזה מקור, באיזה כיתה, אני יכול לראות פה סדרות שאמרתי שזה אירוע שחוזר על עצמו כל תאריך, שוב פעם, ניתן להגדיר פה את הסדרה מראש, זה שוב, זה הפורטל הנוכחי שבגרסה הבאה גם הולך להשתנות לפורטל הרבה יותר מתקדם, קצת גוי חדשני יותר, אבל זה פורטל קיים, בעצם אני אדמין, אז אני רואה את כל הסרטונים, אבל משתמש שהוא בקורסים מסוימים, רואה רק את הסרטונים שלו, ורק את הסדרות שלו, בסדר? הוא לא רואה פה את הכל, הוא רואה רק מה שרלוונטי אליו, ויכול לצפות בזה, אם אני רוצה להיכנס לאיזשהו סדרה, אז אני רואה את כל הסדרה לצורך העניין זה קורס במודל, אוקיי? אז אני רואה רק את הקורס שלי ואת כל הסרטונים בתוך הקורס, אני יכול לבצע פה חיפוש, זה הפורטל, הוא מאוד בסיסי, היום יש פורטל, אני שוב פעם לא מציג אותו כי הוא עוד לא ריליסט, אבל הוא ממש בבטא, ובקרוב ישוחרר, וזה פורטל הרבה יותר מתקדם. אני יודע שהיום בפועל למי שיש פורטל, יש לו פורטל, נראה אחרת, צריך לעשות את ההתאמות, אבל מי שלא, אז קיים פה כבר פורטל בתוך האופנקאסט, ויש להם את הסטודיו, שזה מין מיני סטודיו, בסדר? הוא פותח על המחשב המקומי שלך סטודיו, אתה יכול להחליט אם אתה רוצה רק להציג את המסך, או גם אותך בתור המרצה, וגם את המסך שלך, הוא מקליט אותך ומעלה את זה לאופנקאסט. חדש יחסית, פחות יודע להרחיב עליו, אז אני רק אומר שהפיצ'ר הזה פה, וזהו. לא יודע להרחיב מעבר לזה, אבל גם זה קיים. זהו, שאלות, חברים. נשמח לשמוע ולענות. כן, אבי רואי מהאוניברסיטה הפתוחה. היי רואי. בדף אינטגרציה במצגת, האחרון שם היה מודל מוד אופנקאסט, אקטיביטי שדעת להציג, אפיזוד סיריוס אין מודל. נכון. נשמע מאוד מעניין ונדמה לי שלא הדגמת את זה. נכון. אז אני אשמח אם יש, אפשרות לראות או אחר כך, כי זה חלק שמאוד מעניין אותנו. היכולת להציג מוספים ולתת להם הרשאה כאקטיביטי בתוך מודל. אז קודם כל רואי, כן, זה באמת זה מה שזה יודע לעשות. יש פה גם עוד כמה דברים, אמרתי, כמו פילטרים, אין לי את זה פה, רגע. אבל אתה יכול להראות איך זה נראה? בוא נגיד ככה, אם תתעניין, כן. כי okay. שוב פעם הזכרתי את זה, לפני 3 שנים סימנו את זה כעם מערכת שהולכת להחליף פה או להיכנס ולהיות ה-open source לעולמות ה-VOD, מה שמודל עשתה ב-LMS,
אבל קלפים נטרפו וכולם רצו לקנות מערכות סגורות מוכנות שכבר עובדות, ואין לנו זמן עכשיו לטפל ולפתח ולהתאים לעצמנו. אבל כן, זה המקום, זה המקום למערכת הזאת, אני חושב שזה גם הזמן למערכת הזאת, אנחנו נשמח לקבל פניות ושוב פעם להחיות, היה לנו ממש מערכת דמו עם אינטגרציה, זה הדמו העולמי מה שהצגתי כרגע, היה לנו פה דמו מקומי, בקלות, בכיף, ניסינו כבר, עשינו את האינטגרציות הזאת מול מודל, כרגע אין לנו דמו, אבל נשמח להקים את הדמו הזה לכל מי שיתעניין. כן, טוב, אז אותנו זה יהיה מעניין לראות, כי אנחנו לא עובדים עם מוצרים סגורים, ההפך אנחנו מפתחים הכל לבד, אז כלי אופן סורס שמאפשר לנו את הגמישות עם API יכול להיות, זה פחות מעניין לראות מה הוא נותן. אני יודע שבאנגליה הם מקליטים אלפי שעות בשבוע, יש פה עוד כמה אוניברסיטאות גדולות ב... מה הקשר לאנגליה, הם עובדים עם הכלי, עם הפתרון הזה? כן, כן, כן. הכלי הזה אמרתי, באירופה... אנגליה, OU? לא, לא OU, לא OU, אבל אני יכול לבקש, ליצור קשר שוב פעם עם החבר'ה שיתנו יותר פרטים, הם שם פשוט, יש להם ממש... אלפי שעות הקלטה בשבוע של כיתות, יש להם צוות כמו צוות מודל, צוות אופן קאסט שפשוט אחראי להקלטות ומנהל את כל הסיפור הזה, כי זה בסקל אחר, ברמת השעות והיצירה והפלואים שהם מריצים על כל וידאו, מה שהוא צריך לעשות, מוסיפים טרנסקריפשנס, מוסיפים כל מיני עריכות, לא הצגתי את זה פה, אבל היכולות של, כמו שאמרתי, אז יש גוגל ספיץ', IBM ווטסון, מייקרוסופט אג'ור, פיבלוש ליוטיוב, הצגתי את זה מקודם, אבל יש פה, אם יש מצגת, אז יודע לחתוך אותה לסיגמנטים של נושאים בתוך המצגת לפי השקפים שעוברים, כל זה קורה אוטומטית, יש פה המון פלואים שאפשר להגדיר, אינדוקס בסולר, מטריקות, המון המון פלואים שכבר קיימים בפנים, ואם בא לך לייצר פה flow, אז יש פה API לדיבלופר, אז איך לייצר עוד flow. עכשיו, אני רואה את ה-UI UX של המוד הזה, כמה הוא מודרני ונראה טוב. אז אמרתי... אנחנו נראה יותר טבלאות כאלה. מי שהמערכת באמת מעניין אותו, אנחנו נשמח לקבל פניות ולהתחיל לבנות פה דמויים רלוונטיים. אוקיי. אין, השאלה כמו שאמרתם, אם שמתם לב בשאלון של נדב, עוד אין פרודקשן פה בארץ, יש פרודקשן שרצים בחול, אבל אנחנו נשמח, גיירנו אותה לעברית, זה כן, אבל נשמח ממש לעשות אינטגרציה אמיתית בפרודקשן, ולהראות את המערכת הזאת עובדת, גם אם זה התחיל מפיילוט של כיתה, אנחנו פה, חברים. וואו, אבי, מאוד מרשים. תגיד לי API, יש API, רואי שכח לשאול אותך אם יש API לכל הדבר. טוב, דבר ראשון. הראשון, הדבר בדיוק. כל המערכת הזאת בנויה במיקרו סרוויסים, זאת אומרת גם בפנים, הרכיבים בפנים, בתוכם, בתוך עצמם, מדברים תחת API. זאת אומרת, המערכת עצמה מדברת בין הרכיבים שלה ב-API, אז מן הסתם שהחוצה. זאת אומרת, המפתח צריך לדעת לעבוד REST API וכל הדוקומנטציה הזאת יושבת לו, יושבת לו פה, ואתה צריך ממש לדעת לעבוד עם זה, השנייה אני אצא מה... לפעמים העברית קצת מקשה עליי. אז REST API Docs, אתה רואה? זה כאילו, אצ'ל, אתה חייב לדעת את זה. כן, זה מה שהתכוונתי. אתה חייב לדעת את זה כדי לעבוד עם המערכת, אם אתה מפתח משהו, אתה חייב לפתח לו REST API כדי שהמערכת ידע לעבוד איתו, אתה צריך לעבוד סרוויסס לגמרי, כל מה שאתה מפתח הוא סרוויס בעצם. כן. יפה. אז כן, והטול הראשון שהם פיתחו למודל, שנייה, אני אעשה את זה פה בק. אתה מתכוון כשמפתח צריך לדעת, לא יוזר רגיל אדמיניסטרטור, כן? לא, אדמיניסטרטור צריך לדעת לתת את האנד פוינט של הבקן, של הסרבר, אבל חוץ מזה זהו. כן. אופן קאסט API, זה הטול הראשון שאתה צריך להתקין כדי שכל השאר יעבדו. בלי האופן קאסט API שום דבר מכל היופי טופי הזה, כמו ששאבי אוהב להגיד, לא עובד. אז כן. נפלא.
יאללה. והיתרון הכי גדול שבאמת יש פה אינטגרציה מול מודל, הם יודעים להגיע, ברגע שאתה מייצר חיבור למודל, אז יש את המושג של קורס, קבוצות בקורס, תלמיד, מורה, כל זה מתקיים, ואתה ממש רואה את זה בתוך האדמין פאנל, מי שממש ילך לחפש, אז תחת יוזרס, אתה מתחיל לראות פה, ברגע שמתחילים לבצר קורסים במודל, ולמערכת מחוברת למודל, מתחילים לבצר לך פה קבוצות ומשתמשים, וזה נגזר לשאר המערכות. הפעילות היא, המוד שלהם הוא API? כל התקשורת פה היא API, החיבור למודל... LTI? LTI זה החיבור למודל כדי להגיד מי בקונטקסט באיזה הרשאה, וכדי שלא כל מודל ייגש לפה. כן, החיבור הראשוני הוא LTI, אבל משם... האקטיביטי הוא גם מסוג LTI? יש LTI, זה יש, כמו שראית, יש פילטר, אז כאילו פילטר הוא לא כבר LTI, כאילו אין שם, אבל כן. כן, בסדר, פילטר. זה תלוי איזה מה, H5P זה גם לא יהיה LTI. שם כבר XAPI, סיפור אחר לגמרי. אבל כן, כל נושא ההרשאות מגיע משם. אוקיי. מעולה. טוב, גמרנו, אין יותר שאלות, נכון? כולם יודעים הכל. הטלפון של שבי רק תשים אותו. זמן לעוד סקר. זמן לעוד סקר, חשבתי על משהו, אבל... בעיה שעשיתי את כל הסקרים על איזה אקאונט אחר, ושעה לפני הפגישה קלטתי שיש לי לינק זום אחר, ואי אפשר להעביר סקרים מאקאונט לאקאונט, אז... לא הספקתי. יש לכם רעיון אולי? בואו נעשה איזה סקר on the fly, כזה בזמן אמת, שאלות שכדאי לשאול, שיכולות לעניין את כולם, לדעת את התשובות. מרוצה ממערכת הוידאו שמותקנת בארגון כרגע, כן או לא? מרוצה או איזה מערכת מותקנת, נגיד? לא, איזה מערכת ענו כבר, לא? מותקנת או שאלת? מרוצה זה תמיד תשובה מורכבת יותר מכן או לא. כן. אולי, ואחר, לא יודע. אולי נפתח את זה, תשמע, עוד מעט יהיה את הקטע של הדיון, אז אולי נפתח את זה שם. בעיקר לדברים שאנחנו לא מרוצים, תכלס, לא ממה שאנחנו מרוצים. אבל יאללה, בוא נראה אם המועמד הבא מוכן. ידידיה, אתה איתנו? אני כבר פה, אתם שומעים אותי? כן, נפלא, נפלא. יאללה, אז ידידי. השרביט אצלך, אתה צריך איזשהו משהו, הרשאה? אני רק צריך לשתף, אני בודק אם אני מצליח לשתף, וסבבה, נראה שאני מצליח לשתף. כן, נצליח, הכל יופי, יופי טוב. אז תראו, אז אני אציג את הדברים, אני באמת לא מתכוון להציג לא מצגות ולא סיפורים, אלא להציג מערכות עובדות. כן. מערכת וידאו דירקטורי של OpenApp, היא כבר ותיקה, היא צברה... תאוצה מאוד מרשימה בקורונה, זה דווקא מעניין שהתחלתי לפתח אותה לפני הקורונה סתם, כי זה היה לי רעיון נחמד שתמיד היה לי תקוע, ובקורונה זה תפס תאוצה מאוד יפה. והיום היא מותקנת כבר בשני אוניברסיטאות, ולא מעט מכללות, וגם כמה חברות שמשתמשות בה כמערכת סטרימינג מרכזית. אני פשוט אסביר דרך המערכת וידגים. מה שאנחנו רואים פה זה תצוגה של אדמין שרואה את כל הסרטים שלו באיזושהי אוניברסיטה כלשהי בארץ. רואים את השם של האוניברסיטה, כן? יעקב, נראה לי שזה בארץ, אבל אני לא יודע, איפה שהגמלים מסתובבים. אוקיי. יפה. מבין, אני לא... לא, איבדנו אותך? לא, אתה איתנו. כן. איזה גמל... יש לו הרשאה. שומעים אותי? איזה גמל קפץ עליך, בוא, כן. או. חזרנו? כן, הקונקשן שלך כבר חלש. טוב, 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 אני אשתדל, אני מקווה שזה יהיה בסדר. היה יום מאתגר קצת. אולי תוריד את הוידאו שלך, ידידיה, למרות שאנחנו אוהבים אותו. למרות שאתם רוצים לראות אותי. כן, כן, אבל... דבר. נעלם. מנג'מנט.
זה כן, שומעים אותך. משתלב בעיצוב. אוקיי. אז יש את האייקון בצד שמאל למעלה של מדיה מנג'מנט, אתם רואים המצלמה הקטנה הזאת, שדרך המצלמה הזאת מגיעים לאזור הזה של ניהול של הוידאו, וזמין לכל משתמש שקיבל את ההרשאה. ההרשאה היא הרשאה גלובלית במערכת, שאפשר להגדיר אותה לכל משתמש שאנחנו רוצים. אפשר להגדיר גם דרך אגב הרשאה של אדמין והרשאה של משתמש במערכת הוידאו ברמת מודל, ויש גם אוטומציה שאפשר להריץ אותה בצורה איטית, למשל כל לילה, שמגדירה שכל מי שיש לו תפקיד מרצה באיזשהו קורס מקבל את ההרשאה לאזור הזה. וכשמשתמש רגיל נכנס לאזור הזה, אז הוא מקבל את הוידאוים שלו. כשאדמין נכנס לאזור הזה, או אדמין של מודל, או אדמין שקיבל הרשאה מיוחדת של אדמין לוידאו, הוא מקבל את כל הוידאו של המערכת, כמו אתם רואים שיש פה כמה מאות אלפים, ובעצם יש פה את כל הוידאו שנמצאים במערכת, כולל כל המידע עליהם, בתהליך ההמרה, הם כבר מוכנים, הם כבר זמינים, הם כבר פה, הם כבר שם, הכל כבר נמצא פה. עכשיו, המשתמשים, פה זה אזור שהוא בעצם לוקל בתוך מודל, שרואים את הוידאו, זה עוד לא מקושר לשום קורס. האזור הזה יכול לקבל וידאו כרגע מכמה ערוצים. ערוץ אחד זה אפלוד, אני יכול לקחת וידאו שבתוך המחשב שלי, לעשות לו אפלוד לאזור הזה, ואז הוא נהיה בתוך הספריית וידאו שלי. וערוץ אחד מאוד מאוד מרכזי זה ערוץ הזום, שבו אני יודע להוריד את הסרטים מזום, את ההקלטות שנמצאות בענן של זום, ובאופן אוטומטי לשייך אותם לאותו מרצה שזה שייך אליו. כמובן שזה מבוסס על התאם במייל בין המרצה במודל למרצה בזום, אחרת יהיה לנו קשה להתאים, אבל ברוב המקרים זה מותאם וזה עובד נכון, ולכן כל וידאו ירד למרצה שלו. זה באזור של הלוקל, של הוידאו דירקטורי. מבחינה טכנולוגית זה תוספי מודל, הכל אך ורק בתוך מודל. לא צריך אינטגרציה, לא צריך לנהל מקומות אחרים, לא שום דבר, הכל 100% בתוך מודל. וכשהולכים לקורסים, אני אראה לכם רגע איך זה נראה בתוך הקורסים. שנייה. במקרה הכינותי מראש. אז כשאנחנו נצאים למשל באיזשהו קורס, ואני מציג ספציפית פה, אז יש לנו פה אזור שנקרא קורס מדיה בתוך הקורס. בנינו את זה פה בכוונה ככה, כי היה פה איזה אתגר של מעבר ממערכת קודמת, והשאיפה הייתה שזה יהיה דומה לשיטה של המערכת הקודמת, וגם פה אני רוצה להגיד שתי מילים רגע על הגמישות שלנו. בסוף זה מותר שהבסיס שלו הוא מאוד מאוד משותף וגדול ויציב, אבל אנחנו יודעים יחסית קלות, לעשות את ההתאמות הנקודתיות לפי הצרכים של הלקוח. תבוא הלקוח ותגיד, אני רוצה שהגישה למערכת תבוא מתוך המניו של הקורס, ולא מתוך איזשהו בלוק, ולא מתוך איזשהו מודול, אז נדאג לעשות את הדלתאות האלה, כי זה המומחיות שלנו, אנחנו יודעים לעשות את זה בקלות, יחד עם הלקוח, וזה למשל מה שעשינו בפרויקט הזה, תכף אני אראה לכם אוניברסיטה אחרת, שזה נראה מעט אחרת. אז יש לנו פה את הקורס מדיה, וכל משתמש, בין אם זה מרצה, בין אם זה סטודנט, יכול ללחוץ על הקורס מדיה ולהגיע למדיה של הקורס. כשמגיעים למדיה של הקורס, פשוט מקבלים איזשהו מסך, שרואים את המדיה שזמינה בקורס. עוד דבר שלא ציינת, או שכן ציינת, לא שמעתי, זה בעצם הגמישות באחסון. כן, אני אדבר על זה כן אחר כך, מבחינת הבק-אנד של האחסון באמת. אתה צודק, יעקב, תודה. אני אגיע לזה גם כן, שבסוף, אנחנו יודעים שבסוף לאחסן, עשרות ומאות אלפי וידאוים, זה הרבה הרבה טראבייטים של מידע. אנחנו לא נותנים את זה כקופסה שחורה, אנחנו באים אל הלקוח ונותנים לו את כל האפשרויות. יבוא לקוח ויגיד, אני רוצה לאחסן את זה ב-S3 באמזון, אין בעיה. אני רוצה לאחסן את זה ב-S3 באורקל, סבבה. אני רוצה לאחסן את זה בבלוב של מייקרוסופט, גם טוב. אני רוצה לאחסן את זה בדיסקים שלי בחצר האחורית, אין בעיה. אנחנו יודעים להתממשק גם לממשקי ענן, גם לממשקי לוקל דיסק, בצורה שקופה לחלוטין. החוויה המשתמש זהה לחלוטין, יכול להיות שזמן האפלוד יהיה עוד 10 שניות יותר, או חצי דקה יותר, אבל בסופו של דבר הבק-אנד לגמרי, לגמרי גמיש, ובאמת גמיש אמיתי. זאת אומרת, יש לי לקוחות עם אחסון מקומי, יש לי לקוחות עם S3, יש לי לקוחות עם בלוב, יש לי לקוחות עם ממש כל סוגי הפתרונות שקיימים בענן, יש לי לקוח אפילו של S3, שאיזשהו ספק זול יותר, גם כן שהוא לא AWS ולא Oracle, גם כן עובד מצוין, יציב וטוב, כי בסוף S3 זה S3. במקרה הזה, הסטודנטים יכולים לראות את כל ה... כן. יעקב ישלים את המשפט. לא שמעתי מה אומר בכלל. מה אומר?
במקרה הזה הסטודנטים יכולים לראות את כל ה... אני לא אלאה אתכם בממשק, אבל בגדול רואה רק את הסרטונים שלו, כן, הוא לוחץ פה. אני פשוט, לי אין הרבה סרטונים במערכת הזאת, אבל באופן כללי, הלקוח, המרצה לוחץ, יראה רק את הסרטונים ששייכים לו ויעלה אותם. עכשיו, מעבר לזה שיכול להעלות את כל הסרטונים ששייכים לו, יש גם אוטומציות. מה האוטומציות? זאת אומרת, קורס, הקלטה שבאה מהקורס הזה, אם יצאת מתוך מוד זום של הקורס הזה, ההקלטה בצורה אוטומטית תגיע לקורס הזה, וגם פה יש לנו כמה שיטות עבודה. שיטת עבודה שאומרת בצורה אוטומטית, ההקלטה מגיעה לקורס, המרצה, סליחה על הביטוי, קצת מותגר טכנולוגית, לא רוצה להתעסק עם זה, הוא רק יודע להיכנס לזום, זה מגיע אוטומטית. אופציה שנייה, הוא רוצה לבחור, הוא רוצה לשלוט בזה, זה לא יגיע באופן אוטומטי לקורס, הוא יצטרך ספציפית כל סרט להחליט אם רואים אותו או לא רואים אותו ברמת הקורס הזה. המערכת, כמו שאמרתי, יושבת בתוך מודל. אני אראה לכם רגע עוד כמה דברים. אחד, בסוף לוחצים על הסרטון, רואים את הסרטון, אפשר לנגן אותו, ושתי דברים חשובים לגבי התצוגה הזאת. האחד, שהנוטו יכול להשתלב איתו, כיוון שהנוטו יודע לתפוס HTML5 וידאו, אז זה לא משנה לו, ונראה לי שזה הרצאה הבאה, אז הוא יכול להתיישב עליו ולתת לסוף את כל המידע שאנחנו רוצים, והגרפים והצפייה והכל, כי בסוף זה וידאו ב-HTML5. ודבר שני, יכולת פנימית של המערכת, שזה בעצם להוסיף סימניות. אני יכול להוסיף סימניה על ציר הזמן, להגדיר על ציר הזמן של הסרט. יש פה קטע חשוב, קטע שהיא במבחן, כדאי לכם לזכור, ואז אוטומטית ייצר סימניה. אני אראה לכם פה קטע חשוב. בסדר? אני אשמר את הסימנייה. וזה ייצר אותו בתור סימנייה למטה. עכשיו, אם אני המרצה, אני יכול לסמן שזה סימנייה עבור כל המשתתפים, ואז כל המשתתפים יראו את זה, ולא רק אני, והם גם לא יוכלו למחוק את זה. זאת אומרת, זה גם מאפשר איזושהי אנוטציה על ציר הזמן של הוידאו שלי באופן פרטי, וגם של המרצה שמשפיע על כל הסטודנטים שיראו את המודול הזה. את הגישה לבלוג הזה, בסדר? אז זה תצוגה אחת. אני רק רוצה להראות לכם עוד כמה סוגים של תצוגה, כדי שתבינו שזה עוד יכול ללכת קצת אחרת. אז אני חוזר לאותו מסך שראיתם קודם בתצוגה של מה שנקרא התצוגה של הוידאו דירקטורי, שאפשר לראות אותו. המון הגדרות, אפשר להגדיר איזה עמודות רואים, אפשר כמובן להגדיר את החשבונות זום, איפה זה מושך והכל, אפשר להגדיר אורך מינימלי של סרטוני זום שהוא מושך, כי אם יש לי סרטים שפחות מ-10 דקות, לרוב זה שטויות, לרוב זה דברים קצרים, אז אני לא ארצה למשוך אותם, והם לא יגיעו לך למערכת, ובמקרה הזה, למשל, של האוניברסיטה הזאת, אני אתחיל מפה, אז אפשר גם להציג את הסרטים בתצורה קצת אחרת, אתם רואים פה שהסרטים מוצגים בעצם בבלוק בצד, לא כמני, לא משהו שנמצח מהתפריט של המניו, גם כן אוטומטית, ההקלטות יכולות להגיע לפה בצורה אוטומטית, כל הקלטה שתבוא ממוד זום של הקורס יכולה להגיע לבלוק הזה בצורה אוטומטית, ובנוסף אפשר להוסיף לפה הקלטות ידניות שאני רוצה לבחור מתוך המאגר של היוזר שלי, זה פעם אחת. פעם שנייה, יש מודול, מוד, כן, שמאפשר בעצם להוסיף אותו למרכז הקורס. אני אראה לכם איפה זה נפתח. זה נפתח פה, אתם רואים באינטרטורה, אתם רואים את העיגול הזה. זה המוד, מוד זום, שגם חלק, זה מוד מעבר לבלוק שראיתם קודם. והמוד הזה בעצם מאפשר לראות את זה בתצורה כזאת. אני נכנס ואני רואה את הסרט. ואתם רואים אותו דבר, המוד זום עם הסימניות החכמות עם הכל, הוא נמצא בתוך המוד, והוא מוד רגיל של מודל. אפשר כמובן להגדיר ולשנות את הסרט. כמה פיצ'רים על רגל אחת, כן, יש לי איזה ארגון עזרה ראשונה שמשתמש בזה, ומאוד חשוב לו שהמשתמשים יראו את הסרט ולא ידלגו בו. אז יש הגדרה במוד שאפשר להגדיר, אי אפשר לדלג בסרט. יש השלמת פעילות כשמגיעים לסרט. אני לא בודק אם המשתמש יושב מול הסרט ובאמת רואה אותו, אבל אני כן יודע שהשתמש לא יכול לדלג את הסרט, וגם הגיע לסוף הסרט, רק אז יש לו השלמת פעילות, ואז במילה המבחן או הפעילות שאחר כך, תיפתח לו רק במידה עבורה את הסרטון הזה עד הסוף. דבר נוסף שיש פה זה הסטודיו. אתם עדיין איתי, הכל בסדר? כן, כן, כן. סבבה, מצוין. כן.
אז יש פה כלי עריכה בסיסיים, בסדר? אני לא בא להתחרות בכלי עריכת וידאו, אבל כלי עריכה בסיסיים, שבסוף יצאתי איזשהו סרט, ויש קטע באמצע של הפסקה שאני רוצה לחתוך, יש קטעים בצדדים של רעש לפני, של רעש אחרי שאני רוצה לחתוך, זה קורה הרבה בזום, אז אני יכול להיכנס פה לארבע כלי עריכה, שאני אדגים אחד מהם, ולעשות את הפעולה. עכשיו, הפעולה היא קורית בצד השרת, בסדר, זה לא אונליין, אני מגדיר את הפעולה, היא נשלחת לביצוע בשרת, ואחרי, לא יודע, חצי דקה היא הגיעה, בסדר, זה ברמה הטכנית, זה רצים מפמפקים בשרת. אני אראה לכם למשל קיצוץ, זה הדבר הכי, הכי פופולרי, שזה בעצם אומר, יש שני סוגים של קיצוץ, קיצוץ קצוות וקיצוץ אמצע, אנחנו קוראים לזה, בסדר? האם אנחנו מורידים מהצדדים, מהתחלה ומהסוף, או שמורידים, באמצע איזשהו קטע, אז אני יכול להגדיר את המיקום מאיפה שאני רוצה להתחיל, מאיפה שאני רוצה לסיים, ואני יכול בציר לנגן את הסרט, להעתיק מיקומים בקלות, להחליט אם אני מסיר את הצדדים של הסרטון או את אמצע הסרטון, ויש פה פרמטר מאוד מאוד חשוב, האם אני מייצר גרסה חדשה של אותה רשומה, או מייצר רשומה חדשה. אם אני מייצר גרסה חדשה, כל מקום שיש כבר שימוש ברשומה הזאת, אז היא תשתנה והיא תארך. אם אני אצר רשומה חדשה, אז אני מייצר רשומה חדשה, ואם אני ארצה להכניס את הלקורס, אני אצטרך להשתמש ברשומה חדשה. גם כשמייצרים גרסה חדשה, יש מנגנון ניהול גרסאות שמאפשר לי לשמור אחורה את הגרסאות הקודמות שלי, כדי שאם אני ארצה לחזור, עשיתי טעות בעריכה לא טוב, הגרסאות נמצאות וזמינות, אני יכול להגיע אליה. זה בגדול היכולות עריכה שקיימות במערכת. כמו ש... עכשיו, מבחינת ההבנה של המערכת, אז באמת שמעתי את ה... שמעתי באופן חלקי את ההצגות הקודמות, אני רוצה לומר, המערכת הזאת, מערכת שאנחנו פיתחנו 100% בתוך מודל. אין פה API למערכת אחרת, אין פה ממשקים, המשתמשים בתוך מודל, ההרשאות בתוך מודל, הכל פשוט ונקי. מבחינת העיבודים, ה-CPU שנדרש, אז אני קצת אסביר רגע מה שקורה, אנחנו יודעים גם להסטרים וגם לאבד את הסרטים בשרתי מודל, לרוב זה קורה מבחינה טכנית בשרתי הקרון, כי ככה המודל עובד, אז באמת אם רוצים לשים הרבה מודל, צריכים לדאוג לשרת קרון או שרתי קרון שידעו לאכול את זה, אנחנו לא ראינו פה בעיית ביצועים, אבל כן, כן השרתי קרון לפעמים עמוסים קצת, אנחנו יודעים להסטרים או בצורה פשוטה, סתם MPEG 4, עם כל מיני הגנות של מניעת הורדה וחסימות כדי שיהיה קשה להעתיק את זה. אנחנו יודעים להסטרים גם HLS, מה שנקרא מולטי בייט, שזה אוטומטית מזהה את הרוחב פס ומוריד את זה. אם עובדים ב-HLS, אז אנחנו קצת יותר יקרים מבחינת, עוד פעם, מבחינת המשתמש, מבחינת האחסון, צריכים לאחסן קצת יותר רזולוציות, וגם לוקח קצת יותר זמן עד שהסרט מוכן. אבל כמו שאני אומר, יש פה המון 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 גמישות. גם גמישות ברמת קונפיגורציה, האם אנחנו מסטרימים ככה או מסטרימים אחרת, גם גמישות ברמת אחסון, האם אנחנו מאחסנים, מי משלם על האחסון, נכון להיום הלקוחות שלי בחלק מהמקרים, אני משלם על האחסון והם מולי, בחלק מהמקרים הלקוח באופן ישיר משלם על האחסון, אני רק מעלה אליו, אני לגמרי גמיש בדבר הזה, והגמישות הנוספת היא גמישות בתוך הגשה בקורס, בסופו של דבר, אם צריך לפתח בתוך כל הפרויקט הזה איזשהו בלוק, או איזושהי אינטגרציה בתפריט של הקורס, שדרכם מגיעים לוידאו בצורה כזאת ובצורה אחרת, אנחנו מאוד גמישים לעשות את הדברים האלה, ולתת בסוף את הפתרון שהוא הכי סימלס, שהוא הכי פשוט, שהוא הכי מתאים לארגון, ואנחנו גם עושים את זה באמת, כולל מתקדמים כל הזמן, יוצאים גרסאות חדשות של המערכת הזאת, ממש ברמה של כל כמה חודשים, עם יכולות, עכשיו הוספנו יכולת לייצר פלייליסטים, הוספנו יכולת של להגדיר האם הסרטים עולים בצורה אוטומטית לקורס או לא עולים בצורה אוטומטית לקורס, אנחנו עושים אופטימיזציות ברמת האחסון של הוט וקולד, אם אתם קצת מכירים את נושא האחסון בענן, אז אחסון, גם האחסונים היותר זולים בענן, יש הבדל בין אחסונים חמים ואחסונים קרים, אנחנו עושים אוטומציות שאם דברים לא ניגשים אליהם, סרטים לא ניגשים אליהם במשך זמן ארוך, הם עוברים אוטומטית לאחסון זול יותר, ברמה של קונפיגורציות בענן, וזה מוריד באופן משמעותי את עלויות האחסון, וברגע שניגשים אליהם פעם אחת, הם עוברים לאזור של ההוט, והעלות פר טרה היא משתנה. זה ככה בגדול, היכולות של המערכת והאינטגרציה של המערכת, וכמו שאמרתי, פרודקשן כבר שנים,
גם באוניברסיטאות, גם במכללות, גם בחברות, גם בארגונים רפואיים, חברות טכנולוגיות, חברות באמת הרבה הרבה מקורות. יש גם יכולת, ועושים את זה באחד מהלקוחות שלנו, לקחת אמבד של סרטון מתוך המחזות ולהעביר אותו גם לפורטל או למקום אחר. זאת אומרת, זה יכול להיות גם סוג של מקום שמנהל את הוידאו, ואני מאמבד אותו ולוקח אותו לפורטל אחר, כדי להשתמש בוידאו הזה גם במקום אחר, זה תלוי באותנטיקציות, תלוי מאחורי איזה דברים שמים את הוידאוים והכל, אנחנו כמובן יודעים לקסטם ולהגדיר את זה. מה אתם אומרים? שאלות? אני כבר מרגיש מאוד שהתרשמתי, כרגיל, אין פה הפתעה. תגיד לי, אולי פספסתי תמלול אוטומטי, לא אוטומטי, יש איזשהו... אוקיי, התמלול אוטומטי לא הזכרתי, אני אגיד לכם למה לא הזכרתי. אני פיתחתי בערך לפני שנתיים תמלול אוטומטי מול גוגל ספיץ', הצגתי את זה לכל הלקוחות שלי, לכל הלקוחות שלי, והתגאיתי בזה מאוד, ואף אחד לא השתמש בזה. וואלה, אוקיי. לכן זה קצת עצוב לי, אבל זה פיצ'ר שפותח כבר מזמן, ולצערי אף אחד לא משתמש בזה, אבל מבחינת היכולת יש ממשק מול גוגל, גם שם יש איזה עלויות בתמלול מול גוגל, כשמתחילים לתמחל, לתמל הרבה שעות, אז יש שם איזה, אבל כן, הפיצ'ר קיים, מתמלל ומחפש גם בתמלול, אבל באמת לצערי אף אחד לא משתמש בזה, אז אני לא יכול להגיד את ההצלחות או אי הצלחות של זה. אני דווקא, לא יודע אם אתם עוקבים, אבל בעולם האופן סורס, לאופן AI יש עכשיו ממשק תמלול חינמי, חינמי מבחינת קוד, כן. לא חינמי מבחינת ה-GPU וה-CPU, כן. שגם כן שיחקתי איתו, ואפשר באמת לעשות ממשק גם לזה, שהוא בכלל לא רע בעברית, לא יודעת אם שחקת עם זה נדב ה... כן, כן, לא הראיתי את זה כי זה לא קשור לוידאו, אבל... כן, זה לא קשור לוידאו, אבל באמת... אבל אני משתמש בזה, הוא טוב. מתמללים, אני אנסה לזכר איך קוראים לפרויקט הזה, אבל אני אזכר בזה, והוא באמת מתמלל בכלל לא רע, כולל בעברית. אז זה גם אופציה שבאמת לא יהיה מסובך לממשק את זה למערכת פה, ואפשר לממשק, אבל לצערי לא ראיתי התעניינות. הייתי בטוח שמבחינת תקנות הנגישות, כולם יגידו שהם חייבים תמלולים וסאבטייטלים אוטומטיים וכל הדברים האלה, ולא ראיתי התעניינות בקרב הלקוחות שלנו. אז הפיצ'ר קיים ולא בשימוש, אבל אני אראה לכם, נכנסים פה להגדרות של הרכיב, שהן הגדרות קצת מורכבות. בסדר, אני לא יודע, כאילו אני חושב, כולם... יודעים או מכירים, או לחלופין מאמינים לך. כן, אז FMPEG והכל זה ודאי, ומולטיבייט קודינג גם יודעים לעשות, וכמובן, הנה, אתם רואים פה, יש את כל ההגדרות של, של ה-JSON, לאפשר את האמרת כל אמייל של גוגל. כפיצ'ר הוא קיים, לצערי לא בשימוש. יש פה באמת... אני מניח ש... שאם תרצה להחליף את זה, או מישהו מהמוסדות ירצה לאיזשהו שירות אחר שהם עובדים איתו, ויש לו API, אז... כן, זה די בקלות. לא, די בקלות. זאת אומרת, עשינו פה כל מיני משחקים, כי אני לא יודע, בגוגל למשל, יש תמחור אחר להמרה של וידאו לספיץ' טו טקסט, והמרה של קול לספיץ' טו טקסט. כדי לחסוך גם בזמן וגם באחסון, אני קודם כל הופך את זה לאודיו בלבד, ומעלה אליהם רק את האודיו, כך שזה הרבה יותר רזה והרבה יותר זריז. יפה. אז סתם משחקים מאחורה בשביל לייעל דברים, וגם שם, אני לא מדגים, כי אני לא מוגדר, אבל גם שם, אחרי שאתה עושה את הספיץ' טו טקסט, אתה מקבל ממשק שאתה יכול לערוך את הסאבטייטל, כי בסוף זה לא מושלם, אנחנו יודעים, יש פה שם טעויות, חלקן משעשעות, אז יש גם ממשק שלם שאתה יכול לערוך את המלט לספיץ' טו טקסט, ולנהל אותו ולתקן את השקיעות כדי שהוא יהיה יותר מדויק. ואז הוא מוצג כסאבטייטל אוטומטיים על הוידאו בניגון שלו, משייכים אוטומטית לתפקידים, אמרתי, אנחנו נותנים את התפקיד האוטומטי שיהיה אפשר לגשת לספירת הוידאו, אז עוד פעם אפשר להגדיר, אם מישהו הוא טיצ'ר בקורס כלשהו במערכת, הוא אוטומטית מקבל גישה לאזור, שלא נצטרך לנהל את המשתמשים שלנו, אתם יודעים, במודל בסוף משתמשים ומשתמשים, זה שהוא טיצ'ר בקורס מסוים לא הופך אותו לאיזה תפקיד מערכתי מסוים, ולכן כדי להתגבר על זה אנחנו רואים על כל המערכת בתדירות עיתית, קרונית, וכל מי שטיצ'ר בקורס כלשהו, לרוב נותנים לו הרשאה לאזור הזה, ואז זה גורם למרצים שהם יכולים לגשת לאזור הזה בקלות ולא רק לגשת, ויש פה מפתחות שאני לא רוצה שתיכנסו להקלטה. אגב, הרשאות תפקידים, תגיד, פעם היה לנו שיחה על זה שסטודנטים רוצים לעלות וידאו, זה
אפשרי, לא? מה, איפה אנחנו... זה אפשרי, זה מוגדר ברמה של הרשאה מערכתית. אז אם אנחנו רוצים לתת את ההרשאה המערכתית לכולם, שאתה את ההרשאה המערכתית לכולם, ואז גם סטודנטים יוכלו לראות וידאו. זה ברמה של הרשאה, ממה שאנחנו כרגע נדרשים, אז אנחנו נותנים את זה או לקבוצה מסוימת, אנחנו יודעים לתת קבוצת אנשים שאחראים על הוידאו, שזה ראובן, שמעון, לוי ויהודה, או לכל המרצים במערכת, ואז יש אוטומציה שנותנת את זה לכל המרצים במערכת. אם רוצים לתת לכל המשתמשים במערכת, אוטומציה הרבה יותר פשוטה, בסדר, אפשר לתת את זה לכל המשתמשים במערכת, זה לא בעיה, ואז הם כולם יוכלו לראות וידאו ולשתף אותו, זה באמת ברמה של הגדרה, אין לי כרגע מישהו שנותן לסטודנטים לראות וידאו, אבל ברמת העיקרון, מערכת היא מספיק גמישה, היא בנויה על ההרשאות של מודל, כך זה לא באמת בעיה. אצלנו 60% מהוידאו זה סטודנטים מגישים כל מיני הקלטות, של מעבדה וכאלה. בוא נגיד, בפתרונות שלנו באקדמיה, זה בעיקר הקלטות זום. פה ושם רוצים להעלים את הוידאו, אבל זה בעיקר המסה של הטראבייטים, היא באה מזום, ואז מזום זה באמת מרצים, שנותנים את ההקלטה שלהם מזום, והיא יורדת מזום, וכל התהליך הזום, וגם אנחנו, מה שמגיע מזום, אנחנו גם יודעים לקודד מאוד מעט, ולקחנו כמעט איזה, אם לא עושים HLS. אז זה גם מאוד מהיר שזה מגיע והכל, ו... אדם, אצלנו הסטודנטים לא אוכלים פטל, זה דברים יותר... לא אוכלים פטל? יאללה. רק רסברי פאי. רסברי פאי, כל הכבוד. מצוין, תענוג, נראה מאוד מרשים, שוב. חבר'ה, שאלות, משהו לדידיה? אני חייב להגיד בתור לקוח, שבאמת המערכת פה היא מאוד גמישה, וענתה על כל הצרכים שלנו, וגם אם אין צורך, אנחנו יושבים ומפתחים אותו, כאילו, אתה יודע, היה לנו ניסיון עם מערכות סגורות וענקיות, כן, ואכלנו אותה חזק איתם. כן, ואני גם מניח שמבחינת העלות, יש פה, בלי להיכנס לפרטים, בטח יש חיסרון משמעותי. אפשר להשוות בכלל, אפשר להשוות את זה. כן, מרשים מאוד. כן. טוב, יפה מאוד. עוד מישהו שאלות בצ'אט? נדב, זה כן? אילן, אני שכחתי לציין בהצגה שלי שאנחנו יודעים גם לאפשר העלאת וידאו של מרצה, לא רק מזום, כלומר מרצה יכול גם להיכנס ולעשות, וזה גם עושה אוטומטית את האמבד כמו שאני אמרתי, ועוד כן. דבר חשוב שיש בספקים כמו וימאו וכו' את האפשרות לראות סטטיסטיקות של צפייה ממש, כאילו כמה דקות אנליטיקות פנימיות של השירות. אז לא אמרתי שבאמת אצלנו כל צפייה הולכת ללוג הרגיל של מודל, כך שאפשר לראות כל צפייה וכל סיק וכל פוס וכל סיום צפייה והכל, הכל הולך ללוג הרגיל של מודל. ויש לך מישהו ממשק להראות את זה, חוץ מזה שזה... מצד אחד זה הולך לגמרי ללוג הרגיל של מודל, שאני יכול להראות לך בלוג, פשוט בלוג של הקורס יחסים ורואים, יוזר A ראה את סרט B ועשה בו סיק, ודבר שני, למשל, מה שעשינו בבן גוריון, ביחד עם הנוטו, מקבלים את כל האנליטיקות של הנוטו, הנוטו מחובר אוטומטית לכל הסרטים. כן. גם מצד אחד מקבלים את האנליטיקות של הנוטו, שנראה לי שזו ההרצאה הבאה, ומצד כן. שני, בתוך הלוג הרגיל של מודל, המרצה שיודע להשתמש בזה ועושה בזה שימוש, רואה גם את מה שהמשתמשים רוצים, וכמובן שאם שמים אנליטיקות אחרות, מטומו או דברים כאלה, אז גם יזרם משם, כמו שזה זורם ללוג הרגיל של מודל. אבל זה בגלל מבחינת אנליטיקות. הדשבורד של הנוטו נותן באמת אחלה פתרון לדבר הזה. כן, גם אני יודע שהוא נותן, תכף הם יגידו אולי, אבל הגבלת גישה, אם לא ראו את הוידאו, אז... בדיוק. הם לא יכולים... אין שם השלמת... דברים שקיימים, אתה אומר. כן. כולל השלמת פעילות, כן, כי אפשר להגדיר השלמת פעילות על הגעה לסוף הוידאו ודברים מהסוג הזה, אז ממש אפשר לוודא שבאמת זה קורה, כן. לא, בטח כן עוד מעט יסגור לנו את הפינה הזאת, יעדכן את כל הדברים. וואו, טוב, תודה אילן על העדכון, מאוד חשוב. איכשהו אני דמיינתי את זה כברת, לא אפילו לא שאלתי, מרוב שזה נראה לי obvious, אני מניח שגם האחרים שמחים לשמוע את ההערה הזאת. טוב. מה, אהלן? מתקדם או שאתם עוד משהו? עכשיו זה מתקדם כל הזמן, זה באמת מתקדם כל הזמן, וזה מתקדם באמת עם הלקוחות שלנו, זאת אומרת, לא סתם יעקב עושה הרבה רעש, כן. כי בסוף באמת הצרכים שעולים מהשטח הם אלה שמקדמים במערכת, ויש בקנה עוד כמה דברים שנובעים מצרכים, באמת מצרכים, ובאמת אנחנו מוצאים גרסאות, ועוד פעם גם הלקוחות האחרים שלנו מרוויחים את הגרסאות האלה ומקבלים אותם גם עם הגרסה, גם אם הפיצ'ר הזה פותח אצל מישהו אחר. אני לא יכול להגיד שאני מסודר כמו מודל שכל חצי שנה אני מוציא מיינו ריליז, אבל אנחנו כן מוצאים כל שלושה, ארבעה חודשים איזשהו שיפור, ומזרימים אותו לכל המשתמשים,
כדי ליישר קו. יפה מאוד. מצוין. יאללה, ידיד. נכון? אנחנו מאוד מתלבטים דרך אגב. אנחנו מאוד מתלבטים אם צריך אינטגרציות עם עוד מערכות מעבר לזום. התחלנו לעשות דברים עם טינס, ואני שומע גם שיש כל מיני פזילות לכיוון של גוגל, כל מיני... למית? למית של גוגל? למית, כן, שהאזורים הממשלתיים פוזלים לשם, ואנחנו שולחים לעשות גם אינטגרציות איתם כדי שנוכל לעשות. אז פה אני באמת אשמח לשמוע, כי בסוף לכולם יש API ואפשר למשוך מכולם, זה רק עניין של לדאוג לעשות את האינטגרציה. זהו, זה בגדול. מעולה. האמת שאני משתה לעצמי בפורום הזה לשאול עוד שאלה. דיברנו קודם קצת על AI, שבשביל לעשות תמלולים, תחום חזק של AI גם זה מה שנקרא text to image, וגם פה אנחנו מתחילים לשחק עם זה, ולתת רפוזיטורי של text to image, שאלה אם זה מעניין, אם מותר לדב לעשות... אני מרשה לעצמי לזרוק איזה סתם התחלה של משהו, כדי... כדי באמת להרגיש, שתגיד אם זה, אתם רואים, יש פה... כן, כן. יש פה קורס, אני עושה Change Image, בשביל להגיע לרפוזיטורי, אז אם אתם רואים את הפייל פיקר של מודל, יש פה Text Image. אני כותב פה למשל, לא יודע, Students, פשוט נותנים את ה... כן, תיאור של מה שאתה רוצה לקבל. תיאור של התמונה. שולחים אותו למנוע AI, נכון להיום אני ממשק את זה לשני מנועי AI, אבל היד נטויה, מנוע אחד שהוא open source, והוא רק עולה לי בהרבה GPU'ים, אפשר לעשות או בענן או ב-GPU'ים שלך, ומנוע שהוא עולה כסף מאיזושהי חברה שנקרא Deep AI, שהגעתי אליה וראיתי שזה, אז זה למשל מיוצר ב-Deep AI, אז נוצרו לי 4 תמונות בזמן אמת של מטוס נוחת, אני בוחר את התמונה, משלב אותה בתוך הקורס, דרך הריפוזיטורי שזה, והנה התמונה של המטוסים שלי נמצאת פה בתוך הקורס. מדהים. זה ככה סתם משהו שאני הרגשתי שמתקדם יפה בעולם שמחוץ למודל, ואני מרגיש שצריך לתת לו איזשהו ייצוג בתוך מודל, אז אני מרשה לעצמי... לגמרי מתאים, לגמרי העתיד, זה מה שיקרה. אבל זה כן, לא עניין כן. של זכויות יוצרים פה עם... כלום, אין מטוסים כאלה. זכויות יוצרים, זכויות יוצרים שלי, אני יצרתי את זה עכשיו on the fly, וזה שלי. בסדר? ויש איזה מנוע שיצר את זה, והוא גם יוצר כל פעם משהו אחר. אני אתן את אותו מילה, ואני אקבל משהו אחר. בסדר? מבחינת הגדרות, יש פה הגדרות, אני כרגע מחבר את זה לשתי מנועי AI, לצערי Open AI לא נותן API, כי אני חושב שהמנוע שלהם הוא הכי טוב כרגע, הדלי שלהם, דלי 3, אבל... יש API, מנועים. יש, ידידיה, יש. אוקיי. זה בתשלום. אז כן, לא, אני גם ל-Deep AI אני משלם, זה לא... לא, אז יש אבל, יש. אז יש, אוקיי, אז אפשר לעשות גם ל-Deep AI, זה באמת לא בעיה, כרגע זה מחובר, ואני אחבר את זה לעוד מנועי AI, וזה יהיה, זה ברמה של אני אעלה את זה למודל ונזרק את זה משם, זה הכיוון ושתכירו, כי אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב שנוכל לייצר תמונות בעזרת כן, זה אומר לזכויות יוצרים, כי התמונות שהוא מייצר לא קיימות בכלל, זה לא באמת עושים. אז הן מוזרות לפעמים, אתם רואים למעלה יש לי פה איזה פינגווין מעופף, כי כתבתי לו פליינג פינגווין, אז אם לא יודע אם אתם צריכים לראות את הפינגווין המעופף פה למעלה. רואים, רואים. אבל זה גם יצא... רצים עם נמר, זה נראה לי יותר מוזר, לרוץ עם נמר, כן. כן, יש פה נמר שרז, כתבתי נמר שרז, יש פה חתול שמשחק, כתבתי חתול שמשחק בעכבר, קיבלתי מקלדת, אני לא יודע, לא תמיד מה שאתה רוצה אתה מקבל, אבל באמת הכל, כל התמונות שאתם רואים פה, תמונות מחוללות AI, דרך הממשק בצורה ישירה ושקופה, שכרגע אנחנו גם... משתמשים בדבר הזה, ואם תרצו באמת שייתנות אליי, אפשר לדון על זה, זה באמת פה מעניין. מה שבאמת מעניין פה, שגם כשהכל אופן סורס, המשאבים המשמעותיים זה משאבי ה-GPU, לא משנה אם זה הבנן או מקומי, זה משאבים משמעותיים. אז במקרה הזה, אני רואה סתם בענן. למי שלא הבין, זה גם, המנוע עובד בצור... אם אתה ראה את האנשים, אתה תראה שכל הפנים שלהם מפוקים. מטושטשות כאלה. מטושטשות. כן, נכון, הוא לא יודע לייצר את זה טוב. לא, זה, כן. יש לזה כמה סיבות, כי הוא, תגיד לו שם של מישהו מפורסם, אז אתה תראה שיש לו את רוב הפיצ'רים של המראה שלו, אבל הפנים תמיד הם, זה באיך שהוא מחולל את זה, מה שאני מנסה להגיד דבר כזה, שאין זכויות יוצרים, כי זה נוצר באותו רגע, וכי
כל הפיגורציות שלו הם דברים שהם, זה לא שהוא שומר לעצמו תמונות עצמם, הוא שומר צורות, אני מנסה להסביר את זה, זאת אומרת, הוא שומר קווים כלליים של ה... לא, לא תראה את ברד פיט, כי אז ברד פיט יתבע אותך אם תרשום תמונה של ברד פיט, אז נראה לי מהסיבה הזאת. אתם יכולים לראות את openeye.com, להיכנס לאתר, ואפשר גם לשחק עם זה. מדהים. כן, אז אתם רואים, זה סתם הסטטינגס. אנשים עושים יצירות אומנות עם הדבר הזה עכשיו, כל מיני דברים מאוד מאוד מופשטים, והAI מחולל יצירות אומנות, הוא עושה את זה לא רע בכלל. מה? כן, אז זה יהיה, אני אזרים למודל את התוסף הזה, ואני מניח שלוקח את זה עד שדברים מאושרים שם, אבל זה יקרה די מהר, אז אני... בעשור הקרוב. דבר איתי. לא, אני אתן לכם בגיטאב. א', אני אתן לכם את הקישור בגיטאב. אנחנו בקבוצה שם, לא, אנחנו גם בקבוצה של ה... בבית, נזרים את זה, כן, נזרים את זה. יש לי כבר רכיב, אני רק צריך לסגור כמה קצוות שלו, אני אדבר איתך על זה אבי אחר כך. זה כבר קיים, זה כבר עובד, אתם רואים, זה עובד במודל, וזה כבר יודע להתממשק לשני מנועי, זה אפשר להתממשק ליותר, זה לא בא. תגיד, ידידיה, יש לך איזה משהו שאתה נותן נושא של קורס והוא מחולל את הקורס? משהו שעוד לא, אתם לא שם? עדיין לא, עדיין לא. אנחנו מנסים לעשות את המרצה ב-AI, כן? את המרצה? לא, דלג על המרצה. גם המרצה, גם לקורס. לפחות התמונה של הקורס. אדם, למה אתה הולך בקטן? מחולל את הידע ומכניס את זה למוח של הסטודנט, זה יותר... וואלה. גם הולך. אנחנו עובדים. כל השאלות שיעקב שואל, אנחנו חוללנו את הידע והכנסנו לו לראש. בול. וואו. איך ידרדר כל היום וידאו הזה, הכל AI. כן. למה ידרדר? תראה לי את הפורמט הזה. תראה לי מסודר, לאן הגיע. לא, אולי זה הנושא של המפגש הבא, נדב. כן, אפשר לדבר על המפגש הבא בשמחה. יאללה, נעשה איזה מפגש AI, כל אחד יביא להנחתה. נעשה אינטראקטיבי, אתה יודע, שמתנסים בדברים אולי אפילו. כן, וואו. כן. איפה, אלה, חבר'ה, בואו ניתן קצת לנוטוים להתבטא. איפה גילי? אני פה, מה זאת אומרת? תצבי. בואו, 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 להצביע עם הריאקשן. כן, לא, לא. תודה רבה לכם על ההקשבה, ואני חושב שכולם יודעים פה איך למצוא אותי, אז בסדר. חוץ מהיום, אני לא יודע, היום אתה מתחבא איפשהו, חוץ מזה. היום, כן, היום באמת היה לי יום קצת מאתגר, מבחינת זו פגישה מאוד קריטית, והייתי צריך... אבל בסדר, אתם יודעים למצוא. יודעים איפה אתה גר. תודה רבה. ולאופר גם, שנתן פה חיזוקים. גילי, במה שלך. יעקב. זה כיף, שלום, שלום לכולם. רגע, אני אתחיל ואומר שאני גילי מהנוטום, אני חושב שחלקכם אינו רובכם מכירים אותי, ונמצא איתי חן איתן, האחד והיחיד, שאותו בוודאי כולכם מכירים. חן, אתה רוצה להגיד היי? מכירים, קצת. כן. אז קודם כל כיף לראות את כולם, תודה כמובן לנדב ולאלי שזמנו אותנו. אנחנו לא נציג את כל הנוטו, את כל היכולות וכדומה, כי נראה לי שרובכם מכירים. נכון. כן, רצינו טיפה להתרכז באיך לקוחות משתמשים בנוטו. וגם משתף טיפה קטן מהתוכניות של מה שאנחנו כרגע עובדים עליו. אז בעצם מה שנקרא הנוטו V2 שהולך להגיע בקרוב. אז במה של גילי, כמובן אם מישהו יש שאלות או כל דבר, אנחנו בצ'אט. אז... קול. כן. טוב, אז משותכם אני ככה אחלוק מסך. אנחנו כן נעשה, נתחיל מסקירה קצרצרה של מהי הנוטו, רק ככה במידה ויש כאלה שעדיין לא מכירים. ונדבר באמת על הדברים החדשים שאוספנו, ונציג איך לקוחות משתמשים. אז הרציונל של הנוטו זה בעצם לקחת את כל היתרונות שיש לנו בכיתה הפיזית, ולהביא אותם אל עולם הלמידה המקוונת. למה הכוונה? אם בכיתה הפיזית הסטודנטים שלי לומדים מעצם זה שהם בכלל חלק מקבוצה, נניח שסטודנט אחר אמר משהו שלא חשבתי עליו, ופתאום זה הדליק לי עוד איזה נקודת מחשבה, או סטודנטית אחרת שאלה שאלה, שאני גם רציתי לשאול, אבל אני קצת התביישתי, ובעצם זה שהיא שאלה, גם אני קיבלתי תשובה. זאת אומרת, כל הביחד הזה של הסטודנטים מאוד פותח את חוויית הלמידה, מעבר לזה שהלמידה היא גם הרבה פעמים אקטיבית, ומצד המרצה או המרצה, אם אני מלמדת קבוצה של סטודנטים, יש לי איזושהי תמונת מצב של הלמידה שהתרחשה, החל מי בכלל הגיע לשיעור, ועד לכדי האם הם מרוכזים, קשובים אליי, ואם הם מבינים בכלל את מה שאני מדברת.
וכשעוברים לעולם הלמידה המקוונת, אם אני מבקשת מהסטודנטים שלי לצפות בסרטון, אז הרבה פעמים חלק מהיתרונות האלה ככה קצת נעלמים לנו, נעלמים ברמה שהלמידה, הצפייה שבסרטון של הסטודנטים בדרך כלל פסיבית כזאת, הסטודנטים יושבים ומחכים שהסרטון פשוט ייגמר, אין את היכולת הזאת לשמוע אחרים, להיחשף לדעות נוספות, וגם מצד המרצה, בעצם הרבה פעמים אין לי מושג מה קרה שם, ביקשתי מהם לצפות בסרטון, האם הם באמת צפו או שלא צפו או ראו רק חלק, ובאמת קודמינו שהרצו כאן הזכירו את הדשבורד של הנוטו, אז באמת זה המקום שבו הנוטו נכנסת לתמונה, לקחת את הלמידה הזאת בסרטונים, להפוך אותה לחוויית למידה שהיא אקטיבית לסטודנטים, שהיא שיתופית, שהם יכולים ללמוד אחד מהשני, ובו בזמן לתת למרצים את היכולת לראות, לקבל תמונת מצב של מה באמת קרה שם עם הסרטונים, גם מבחינת הצפייה, כמה צפו, השלמת צפייה וכולי, וגם מבחינת ההבנה, האם הסטודנטים בכלל הבינו את מה שהם ראו בסרטון. בעצם הנוטו נותנת שכבות של נתונים ושל מידע, בעצם זו מערכת שהפתרון שלה הוא שכבתי. קחו כל סוג של סרטון, אם זה סרטון יוטיוב, אם זה סרטון שסטודנטים מעלים, אם זה סרטון של הרצאה מוקלטת שהמרצה העלה למודל, על הסרטון הזה אנחנו מוסיפים הרבה שכבות של אינטראקציה, וכל מרצה יכול לבחור אילו שכבות של אינטראקציה הוא רוצה, תכף נדבר על זה. מעל זה אנחנו מוסיפים שכבה של נתונים, בעצם אפשר, היכולת שלי לראות וללמוד את כל מה שקרה בקורס שלי ועם הסטודנטים שלי, כל מקור של מדיה, אם זה וידאו, אם זה אודיו, אם זה לייב, אם זה עמודי תוכן, ובעצם היכולת הזאת פותחת לנו את היכולת להשתמש בסרטונים בהמון המון צורות שונות, החל מקורסים לגמרי מקוונים, חצי מקוונים, שימוש בהנוטו לסימולציות, למתן משוב, לנהל שיח על גבי סרטונים, להעריך את הלומדים שלי וכולי. כמו שאמרנו, כל סביבת לימוד, כל מקור וידאו שבעצם אתם מעלים, אתם פה בטח מזהים פה כמה שאפילו דיברו היום, אנחנו בעצם תומכים בהכל, ברגע שהסרטון מוטמע במודל, הנוטו אוטומטית עולה עליו, זו ממש שכבה שמתלבשת על גבי הסרטון, מה שאומר שלמרצים בעצם אין שום קונפיגורציה, המרצים לא צריכים להמציא שום דבר, לא צריכים להתקין שום דבר, ברגע שהנוטו שם, הם מעלים סרטון והנוטו מתלבשת על זה בצורה אוטומטית. קצת על הלקוחות שלנו, אז כבר ראינו שחלקם אפילו פה איתנו, אני אתן לכם, הבאתי לכם היום גם דוגמאות, מכמה מהלקוחות מן הסתם לא יכולתי להביא את כולם, אבל באמת אנחנו עובדים עם הגופים המובילים, גם בארץ, גם בחול, אז זה ככה קצת מלקוחות בארץ, לקוחות בחול, אלה מכם שראו, עשינו לא מזמן וובינאר עם NYU, שסיפרו איך הם משתמשים באנוטו ברמת כל האוניברסיטה, ג'ורג'יה טק ושמות אחרים גדולים ונוספים, זה כאמור רק מקבץ קטן מכולם. אני אקח אתכם רגע למודל, לראות איך זה נראה בפועל, אז בעצם זה המודל שלי, יש לי סרטון שהטמעתי, בסדר, כפסקה מעוצבת, כדף תוכן מעוצב, העליתי את הסרטון והאנוטו נוספה כאן, בצורה אוטומטית. הנוטו כוללת כל מיני מרחבים, מרחב שיתופים, מרחב משתתפים, מחברת אישית ומרחב אינטראקציות, וכל מרחב כזה מאפשר סוג שונה של אינטראקציה עם הסרטון ועם הלומדים. לכל מרצה יש אפשרות לבחור, אילו מהאינטראקציות האלה הוא רוצה לפתוח, ובאמת כל אחד יכול להגדיר מה הוא רוצה ברמת קורס וברמת כל סרטון בנפרד. יש המון גמישות מהמקום הזה שאנחנו יודעים שכל מרצה הוא שונה, וכל קורס הוא שונה, ולכן כל אחד יכול לבחור מה נכון בעיניו, מה הכי מתאים בעיניו לכל סרטון ספציפי או בכלל לקורס. וכמובן ברמת הארגון, האוניברסיטה, המכללה, אפשר גם להגדיר מה אנחנו רוצים כברירת מחדל. אז המרחב השיתופי, כשמו כן הוא, זה המרחב הציבורי, בעצם כל דבר, כל צופי הסרטון בקורס, ברגע שהם נכנסים הם יכולים לנהל כאן שיח על גבי הסרטון, האינטראקציה על הממשק היא מאוד פשוטה, הפעלתי את הסרטון, ברגע שאני רוצה לשאול שאלה, אני אעצור, אני אשאל שאלה את כל הצופים, המערכת תדע האם אני מרצה או האם אני סטודנטית, מתוך הכל נגזר ישורות מהמודל, לכל שאלה שאני שואלת, לכל תגובה, אני יכולה להוסיף מה הסוג שלה, אני יכולה להקליט סרטון כתגובה, בסדר, זה יכול להיות תגובה טקסטואלית, אני יכולה להקליט את המצלמה שלי או את המסך, ובעצם ברגע שאני מוסיפה, כולם רואים את זה בשיח, כל תגובה מקבלת תגית זמן,
שנחיצה עליה, תיקח אותי לחלק הרלוונטי בסרטון, כלומר הכל תמיד בקונטקסט של הסרטון, וזה המקום באמת לנהל שיח, כלומר סטודנטים יכולים לשאול והמרצה יכול לענות, הם יכולים לענות אחד לשני, הרבה פעמים המרצים הם אלה שמובילים את הצפייה בסרטון עם כל מיני סוגים של שאלות, והמרחב השיתופי כולל הרבה מאוד פונקציונליות, שכאמור כל מרצה יודע לבחור את מה שמתאים לו, האם אני רוצה לאפשר לסטודנטים שלי לכתוב בצורה אנונימית, האם אני רוצה שהסטודנטים שלי יקבלו התראה במייל כל פעם שמישהו כותב, האם אני רוצה שהם לא יוכלו לראות את השיח עד שהם בעצמם מוסיפים תגובה וכולי וכולי, באמת יש המון יכולות מתוך צרכים שונים שהעלו המרצים הלקוחות שלנו. זה לגבי המרחב השיתופי, יש לנו מרחב משתתפים שאפשר, אני יכולה בעצם לראות את כל מי שאיתי בקורס, אני יכולה ללחוץ על משתתף ולנהל איתו צ'אט של אחד על אחד, כלומר אם במרחב השיתופי יש לי שיח רב משתתפים, אז במרחב משתתפים אני יכולה לעשות אחד על אחד, או בין מרצה לסטודנט, או בין סטודנטים, יש מחברת אישית שהיא בעצם לכל אחד רק לעצמו, אני יכולה לשבת, לסכם לעצמי את הסרטון, מרצים הרבה פעמים משתמשים גם במחברת האישית לצרכים טיפה שונים מהסטודנטים, אם סטודנטים משתמשים בזה כדי לסכם את הסרט, אז מרצים ממש כותבים לעצמם תובנות על הסרטון, כל מיני דברים שאני ארצה להתייחס אליהם בשיעור הבא, בהתייחס למה שעלה במרחב השיתופי, את המחברת האישית אפשר גם לייצא למסמך או לטבלה, ולשונית אינטראקציות שמאפשרת ממש לנהל שאלות, להוסיף שאלות, מסוגים שונים על גבי הסרטון, אני יכולה לעצור את הסרטון, לשאול שאלה, והסטודנטים יענו, וזה כמובן מתחבר למרכז הציונים של המודל. אז זה ככה מאוד מאוד בקצרה לגבי הממשק של הנוטו, אם יש שאלות, כפי שאמרנו, אתם יכולים לשאול בצ'אט, אז זה לגבי הממשק, בואו נסתכל על זה מהצד השני, אוקיי, אז הממשק, בעצם יש לי את הסטודנטים והמרצים, כולם רואים ופעילים שם, ומהצד השני יש לי את מה שהמרצה בעצם ירצה לראות, אני כמרצה רוצה לראות את הפעילות שהייתה, הכל נמצא בתוך המודל, גם הדשבורד של הנוטו למרצים נמצא בתוך המודל, אני אוכל ללחוץ כאן, זה יפתח לי את הדשבורד, כבר פתחתי אותו, הכינותי מבעוד מועד, בעצם הדשבורד מראה לי את כל הפעילות שהייתה בקורס שלי, אני כמרצה יכולה לראות את כל מה שקרה, גם ברמת הקורס כולו וגם ברמת כל סרטון. אז כשאני נכנס לדשבורד, ממש יש לי נתונים על על ההשתתפות של הסטודנטים שלי, כמה ראו, כמה כתבו, כמה סיכמו לעצמם, כמה כתבו בשיח, ואפילו כמה קראו את השיח, כלומר אני אוכל לזהות גם את אלה שלא כתבו כלום, אבל כן קראו, או אלה שאפשר לקרוא להם הסטודנטים השקטים או הביישנים. אני יכולה ממש לראות נתונים לגבי התוכן של הקורס שלי, אני יכולה להשוות את כל הסרטונים שלי, לראות כמה משתתפים בכלל נכנסו לסרטון, לראות מה אחוז ההשלמה בסרטון, אלו כל נתוני הצריכה שהזכירו קודם ידידיה ויעקב מבן גוריון, בעצם אני יכולה כאן לקבל נתונים על כל מה שקרה, ברמת כל המשתתפים שלי בסרטון וגם ברמת כל משתתף, תכף נראה את זה, אני יכולה ככה לצלול פנימה לסרטון ולראות את כל הפעילות שקרתה בו, ממש עד לכדי השיח כולו, אני יכולה ממש מכאן לנהל את הדיון, ואני יכולה לראות כל אחד מהמשתתפים שלי, כמה פעמים הוא ראה את הסרטון, כמה פעמים הוא השלים כל פעם בממוצע, כל פעם שהוא שם פליי, כמה ראו בסך הכל, ומה הייתה ממש ההשתתפות ברמת כמה תגובות כתבו, כמה כתבו לעצמם במחברת האישית וכולי. כלומר, אני באמת יכולה לקבל תמונת מצב מלאה על כל משתתף, ומעבר לזה, הדשבורד זה גם המקום של המרצים לנהל לעצמם אלו מכל היכולות של הנוטו הם רוצים. אז אם אתם זוכרים, כשראינו את הממשק, דיברנו על זה שבעצם יש לי פה כל מיני מרחבים, ואני יכולה לבחור מה אני מדליקה ומה אני מחבה, מה אני רוצה שיופיע בקורס שלי. אז כשאני בדשבורד, אני יכולה ממש ללכת להגדרות של הקורס, גם להגדרות של כל סרטון, ולהחליט ממש אילו פיצ'רים אני רוצה, ברמה של להדליק ולחבות, ידנית, או ממש ללכת לסטים שהגדרתי מראש, לצורך העניין, אם אני רוצה להשתמש בהנוטו ללמידת עמיתים, אני יכולה ללחוץ על peer review, ובעצם אוטומטית יפתחו לי כל הפיצ'רים שמשתמשים בהם ללמידת עמיתים. אז הדשבורד הוא בעצם מקום אחד שמתכלל למרצים את כל מה שהם צריכים, מבחינת שימושיות ונתונים. ואני חושבת שבשלב הזה יהיה לכם כיף גם לשמוע לא רק אותי מדברת, אלא גם את הלקוחות שלנו. אז
אז לפני, רגע לפני שנראה ככה מרצים משתפים על השימוש, אני אתן לכם כמה דוגמאות שונות לשימושים, ואחר כך גם נשמע מרצה מאוניברסיטת תל אביב, מספר איך הוא משתמש באנוטו בקורסים שלו. אז כמו שאמרנו, בעצם ברגע שאנוטו עולה על הסרטון, אני יכולה להוסיף שכבות שונות של אינטראקציה, ובעצם אני יכולה לקחת כל וידאו ולהשתמש בו בתצורה שאני רוצה. אז קצת ככה, זה מתוך ה-use cases, הדוגמאות לשימוש, טיפה נדבר על כל אחד מהם. אז סוג אחד של שימוש זה בעצם כל הלמידה השיתופית הזאת, שבה השיח יכול ללכת בכל כיוון שהמרצה בוחר. אם אני כמרצה רוצה רגע להוסיף שאלות לאורך הסרטון, אגב זה לא חייב להיות שאלות, אני יכולה להוסיף גם מקורות ידע נוספים, לינקים, סרטונים, אני יכולה להגיד להם לסטודנטים, שימו לב לזה, תהיה לכם שאלה על זה במבחן המסכם, אני יכולה לתקן לעצמי דברים, למשל אם אני מעלה סרטון של שיעור מוקלט, ואמרתי משהו בשיעור וטעיתי, אני יכולה רגע להוסיף, שימו לב, כאן התכוונתי להגיד א', יצא לי בטעות ב' וכו'. כל העולם של למידה שיתופית שסטודנטים יכולים לשאול שאלות על גבי הסרטון, ואז בעצם ללמוד אחד מהשני, ברגע שאני כמרצה עניתי, כולם רואים את התשובה, ואז זה גם חוסך לי כפילויות של שאלות. יש את כל העולם של סטודנטים מעלים סרטונים ומקבלים משוב. עלו היום הרבה התייחסויות לסטודנטים מעלים סרטונים, אז בעצם ברגע שסטודנט מעלה דרך מטלה במודל או דרך פורום וכולי, בעצם אפשר לתת סוגים שונים של משוב, או המרצה הוא זה שנותן את המשוב לסטודנט, או הרבה פעמים סטודנטים כותבים רפלקציה אישית, כלומר צופים בסרטון של עצמם ומנתחים את את ההתנהלות שלהם לאורך הסרטון. סרטון יכול להיות סימולציה, שיעור מוקלט, כל דבר ש רק עובר לכם בראש, וזה יכול ללכת לעולם הזה של למידת עמיתים, שממש סטודנטים ממשווים סטודנטים אחרים. עוד כמה דוגמאות לשימוש, כל העולם של מטלות הגשה, אני יכולה בעצם לבקש מהסטודנטים שלי להגיב במרחב השיתופי, עם איקס, עם מספר מסוים של תגובות שאני מבקשת מהם, הם יכולים כל אחד לכתוב במחברת האישית, ואז לייצא את המחברת האישית למסמך ולהגיש אותה דרך המודל. כל העולם של אינטראקציות, אני יכולה לשאול שאלות סגורות, וכאמור זה מתחבר למרכז הציונים של המודל. יש מקומות שבהם דווקא המחברת האישית תופסת הרבה מקום, סטודנטים באמת יושבים ומסכמים לעצמם, ובאמת אנחנו כמרצים יכולים לראות את כל זה בדשבורד, כלומר גם אם הפעילות היא רק במחברת האישית ואנחנו לא רואים שיח שיתופי, אני כן אוכל לראות כמה מהסטודנטים שלי סיכמו לעצמם. וכיתה הפוכה, כמובן אני יכולה לבקש מהסטודנטים ללמוד חומר חדש, להנחות אותם עם שאלות משלי או שהם יעלו שאלות, ואת כל הנתונים של הלמידה הזאת אני אראה בדשבורד. אחד הדברים שאנחנו עושים עם לקוחות שלנו זה בעצם לקוחות מספרים איך הם השתמשו. אנחנו יודעים שמרצים מאוד אוהבים לשמוע אחד מהשני, כאילו מהקולגות שלהם. אז אם תרצו אני אשמח לשלוח לכם אחר כך לינקים, יש לנו סרטונים של מרצים מספרים בעברית ובאנגלית. זו דוגמה לתמר קנר פורמן מאוניברסיטת בן גוריון שמספרת איך היא השתמשה באנוטו, יש את זה כמסמך, יש את זה כסרטון. וחשבתי לתת לכם ככה לצפות בשי צור דקר מאוניברסיטת תל אביב מספר. אני אפעיל, אני רק מבקשת שאם במקרה אתם לא שומעים את הווליום של הסרטון, תגידו לי, נטפל בזה. אז הנה רגע, שבחנתי את זה כאן. שלום לכולם, שמי שי צור דקר. שומעים? שומעים. אני רוצה לתת לכם דוגמה איך אני משתמש באנוטו בקורסים שלי. אני רק אגיד שאני מלמד שלושה קורסים בחוג הזה, ולמעשה שלושת הקורסים הם... עכשיו לא. גילי, כנראה את צריכה להיות באון. חזרתי, שומעים? עכשיו שומעים, כן. תכף אני אראה לכם דוגמה לאיך זה נראה בקורס, ושם אני משתמש באנוטו. הקורס הבא הוא קורס גם כבד, קורס אודיולוגיה קלינית ב' בשנה ב'. זה קורס של 3 שעות סמסטריאליות, ומה שעשיתי זה שעתיים השארתי פרונטליות, ושעה אחת הפכתי לאסינכרונית, וגם שם אני משתמש באנוטו. והקורס האחרון, קורס שנקרא השפעות הרעש על האדם, קורס בשנה ד', סטודנטים ככה כבר משופשפים, ובעצם חצי מהקורס אנחנו עורכים בכיתה, וחצי מהקורס הפך להיות אסינכרוני, ושוב גם שם אני משתמש באנוט. בעצם האנוט הוא כלי מרכזי בלמידה אסינכרונית בקורסים שלי, ומה שעשיתי זה שבכל מקום שבו יש למידה אסינכרונית, לקחתי את הפרק הזה, או את תת הפרק הזה, וחילקתי אותו לסרטונים קצרים של ממוצע, משהו כמו 5 דקות לסרטון, לפעמים זה 3 דקות, לפעמים זה 6 דקות, אבל זה בעצם מה שהם צריכים לעשות.
יש סדר גודל של 4-7 סרטונים כאלה, שמקבלים לצפות לתקופה של שבוע. בחלק מהסרטונים אני שתלתי שאלת מרצה, שזו שאלה של הבנה בדרך כלל או יישום, שהסטודנטים צריכים להשיב באנוטו, כמו שתכף תראו, ואז מתעורר דיון סביב השאלות והתשובות שלהם, והגדרתי בסילבוס, זה שהשתתפות פעילה בשאלות המרצה, אבל גם מענה לשאלות אחרות של סטודנטים אחרים בקורס, יזכו בעד נקודה אחת בונוס בקורס הזה. אני רוצה להראות לכם איך זה נראה אצלי כמודול בלמידה אסינכרונית במודל, אז כך לדוגמה יש פרק קטן בלמידה עצמית, הפרק הזה כולל במקרה הזה 6 סרטונים, כל סרטון כאמור בממוצע 5 דקות, זה אגב בקורס שהחלפתי ש"ס אחד בכיתה לש"ס אחד אסינכרוני, אז יש פה 6 סרטונים, שימו לב שאת הסרטונים אני מעלה ב-H5P, כי אז אנחנו זוכים להנות מהיתרונות של האנוטו, מה שלא היה קורה אם הייתי מעלה את זה לשרת הווידאו שלנו, לפנופטו. בסוף המודול הזה יש גם בוחן שפתוח להם לשבוע, ויש שם גם שאלות הידע, הבנה ויישום כתלות בחומר. הדוגמה הבאה שאני רוצה להראות לכם זה לאחד השאלות ששתלתי בתוך הסרטון הזה, ויצר דיון מאוד מאוד גדול בכיתה, זו אגב כיתה קטנה של משהו כמו 24 סטודנטים, אז יש סך הכל 31 תגובות, אז זה באיזשהו פרק של איזושהי פתולוגיה מאוד מעניינת, שתלתי שם שאלה וביקשתי תשובות, ואתם יכולים לראות דיון מאוד מאוד ארוך על זה, אני בחרתי את אחת התשובות, או כמה מהתשובות, כבונוס המרצה, אתם יכולים לראות ששמתי כוכבית, ואז אפשר לראות שזה, כולם שמו לב שהיא קיבלה את ההתייחסות שלי לתשובה שלה, וגם היא קיבלה כוכב על זה, ואז בסוף הקורס באמת מי שישיב לשאלות המרצה קיבל את נקודת הבונוס הזו. בקורס אחר אתם יכולים לראות את הנפח של השימוש באנוטו בקורס, אפשר לראות שבקורס הספציפי הזה, זה אותו קורס רעש בשנה ד' שסיפרתי עליו, יש 22 סרטונים, 1877 צפיות, אפשר לראות שבאמת הרבה השלימו את הצפייה. אגב, אתם יכולים גם להיכנס לכל סרטון, בטח גילי הראתה לכם, ולראות את הסטטיסטיקה פר סרטון, אתם יכולים לראות סרטונים שראו הרבה יותר מפעם אחת. בקורס הזה אפשר לראות שהיו 80% בצבע כחול של סטודנטים שצפו, הגיבו או ראו, ו-60% של סטודנטים שהשיבו, שזה היה מאוד מאוד מעניין. ואני רוצה לראות לכם דוגמה לאיזושהי שאלה ששאלה סטודנטית, וסטודנטית אחרת השיבה לה, ואני התייחסתי לתשובה שלה, וכך שוב נוצר דיון סביב התשובות והשאלות של הסטודנטים בעצמם, ובין היתר לפעמים גם לשאלות שלי. אז בעיקרון, אני לא רואה את הקורסים האסינכרונים שלי עובדים בלי האנוטו, אני מאוד מאוד משתמש בזה, ואני מקווה שנתתי לכם רעיונות איך ליישם את לכם. כן, אז, אז כאמור, זה היה שי. כמו שאמרתי, אנחנו מאוד אוהבים לשמוע איך לקוחות משתמשים וככה לספר את זה, אז במידה ותרצו, נשמח לחלוק אתכם, יש פה דוגמאות של איך השתמשו במודל בבן גוריון, איך קורס רב תרבותיות במכללת תלפיות עשו, זה היה בשיתוף עם קמפוס IL, אוניברסיטת פדובה באיטליה, ג'ורג'יה טק וכולי, יש לנו ככה מכל מיני סוגים כדי שבאמת ככה מרצים יוכלו למצוא את עצמם עם הסוג של הקורס הרלוונטי אליו. יש שאלות עד כה? אני מאוד נהנה, זה ההערה שלי בינתיים. חן, אתה רוצה לתת פה איזה אמירה? כן, אז אני אשתף שנייה את המסך שלי. משתף, הנה עצרתי, all yours. נדב, אפשר? אז כמו שגילי ציינה, אנחנו עובדים מאוד צמוד אחד גם עם הלקוחות וגם כמובן עם הספקים שאנחנו עובדים איתם, כמו שציינו פה OpenUp, קלטורה, פנוטו וכדומה, אז המטרה שלנו בעצם באמת להשאיר את המודל ואת הפתרונות האלה של הווידאו שאתם משתמשים בהם. רואים את המסך שלי? רואים. כן, רואים. אוקיי. אז כמובן אחד מהדברים שחסר הרבה מהפתרונות, למרות שידידיה, שהוא באמת ידיד ובאדם טוב, ציין שבאופן-אפ יש, אבל אין בכל מערכת אחרת, השלמת פעילות במודל, כשאתם רוצים לחבר את H5P, Vimeo או כל מקור שאתם בעצם מטמיעים בתוך מודל, ועל בסיס זה להוסיף בעצם השלמת פעילות ורק לאחר מכן היחידה הבאה תיפתח, או על בסיס השתתפות, אוקיי, שאנחנו רוצים בעצם שסטודנטים ישתתפו בשיח, אז בעצם כרגע אנחנו עובדים ומוסיפים את התמיכה הזאת במודל, אנחנו עובדים מאוד צמוד עם החבר'ה של דבליון, שעושים עבודה מדהימה בשיתוף איתנו. אז אחד, זה הנושא של השלמת פעילות חדשה למודל,
דבר נוסף שאנחנו בעצם מוסיפים באנוטו, אולי חלקכם מכירים שמות כמו קלאס ואינגייג'לי, שבעצם נותנים פתרון לעולם הסיכרוני. אוקיי, אני בא, אני משתמש בזום, ובעצם אני אולי עושה שאלות אינטראקטיביות בזום, כמו קוויזים, או בכלל דיווח נוכחות. היום זום הוא בעצם מעבר לזה שהקלטות אולי עוברות בצורה אוטומטית, בצורה כזאת או אחרת למודל, השכבה האינטראקטיבית בעצם אני עושה עכשיו קוויז או כל דבר אחר, בעצם לא עוברת למודל, ובעצם המטרה של הנוטו זה לאפשר חיבור של זום כחלק ממערכת הלמידה. אוקיי, אם זה מודל, אופן אדקס או כל פלטפורמה כזאת או אחרת, אנחנו כרגע בימים אלה עובדים כבר עם זום, שבעצם הנוטו בעצם יהיה אפליקציה נוספת כחלק מהזום הקיים שלכם, שבעצם סטודנטים ומרצה יוכלו להתקין, עגול כמובן בשיתוף עם SSO, עם המודל שלכם, ובעצם מרצה יוכל בעצם לעשות ממש שאלות הבנה, אוקיי, במהלך זום, וזה ידווח ישירות לגיליון ציונים במודל, בתור אקטיביטי, כמו שהוא עושה היום בעולמות הסיכרוני, ובנוסף, כמובן דיווח ציוני, נוכחות ישירות למודל, אוקיי, מי היה נוכח, לא נוכח, כמה הם היו נוכחים במהלך הסשן לייב הזה, בעצם לחבר ממש את זום כחלק, ככלי למידה, אוקיי, כמו כל כלי למידה אחר שקיים, בשונה מאוד פעמים, אתם מכירים טיפה את קלאס ואינגייג'לי, שבעצם צריכים להוריד אפליקציה נפרדת, על אותו פעם, המטרה שלנו בעצם להעשיר את הפלטפורמות הקיימות שאתם כבר משתמשים בהן ופשוט לחבר ביניהן. אז זה בעצם מה שאנחנו כרגע היום עובדים ובפוקוס מאוד גדול שלנו עם זום. עוד נקודה שבעצם עלתה הרבה מלקוחות, כמובן זה התחיל באוניברסיטה הפתוחה ובהרבה לקוחות שאומרים, רגע, אנחנו לא משתמשים רק בווידאו, אוקיי? אנחנו משתמשים גם בעמודי תוכן, זה יכול להיות PDF או articles כאלה ואחרים, ובעצם רוצים לאפשר את היכולות האלה של הקולבוריישן בתוך קונטקסט מסוים, לא רק בווידאו. המטרה שלנו בעצם כרגע לעבוד ולהוסיף תמיכה לעוד עמודי תוכן. חלקכם אולי מכירים פארוסל ופתרונות אחרים, שעוד פעם אין להם תמיכה מלאה בעברית, הם לא עובדים על תוכן קיים ובעצם הם עושים רידירקט החוצה ממודל. המטרה שלנו בעצם לתמוך בתוך עמוד שכבר הטמעתם במודל. אוקיי? כלומר, הוספה של הנוטו, בלי שתצטרכו לעשות re-embed או להגדיר LTI, יש לנו בעצם local plugin, המטרה שלנו זאת אומרת את האובייקט ולהוסיף לו תמיכה. גם אם חלקכם משתמשים אולי בסקרום לצורך יצירה של קורסים אינטראקטיביים כאלה ואחרים, אנחנו גם מסתכלים על להוסיף תמיכה בסקרום. זה יותר בעולם הקורפורייט, אבל גם הסוג תוכן הזה קרב ובא. אז כמו שציינו טיפה ליתרונות, כחול לבן, שזה מאוד חשוב, הלקוח הראשון שלנו צריך להגיד, זה האוניברסיטה הפתוחה, הם נתנו את הצ'אנס לפני כמה שנים, ובעצם נתנו המון פידבק והמון פידבק, מה זה שאת האוניברסיטה הפתוחה, בן גוריון שהציגו פה, אנחנו בעצם הפתרון היחיד שיכול לתמוך ב-H5P, או בכל פלטפורמה, כמו שציינו פה, קטורה, פנופטו, מדיאל, אופנקאסט, אופנאפ וכדומה, ועופם, כל זה מבלי לשנות שום דבר בתשתית הקיימת שלכם, שזה אומר, אתם יכולים להתקין פלגין בפחות מ-5 דקות, הנוטו בעצם יהיה שכבה על גבי התוכן הקיים שלכם, תמיכה מלאה בעברית, right to left, לא צריך לציין, וכמובן המטרה שלנו בעצם לספק כלי למידה אחד שיכול לכסות כל use case, אוקיי? וזה סימולציות, למידת עמיתים ועוד ועוד. כמובן נגישות מלאה, אנחנו עובדים מאוד צמוד גם עם מודל, כל הנושא של ה-privacy, security, כרגע עובדים איתם ממש בצורה מלאה כדי לבחון אפשרות של קולבורציה שנוטו באמת תהיה גם סוג של צורה דפולטיבית במודל כמו H5P, אבל עוד מוקדם להגיד לאיפה השיח הזה יתקדם. זהו, שאלות. לכן זה מאוד מאוד מרשים הרודמפ שהצגת עכשיו. אנחנו רק יכולים לחכות, לקבל את כל הפיצ'רים האלה. נורא דברים שצריך, החיבור להשלמה, הכל, זאת אומרת, זה ממש כבר כיוון נכון לטעמי. נכון, וכמו שרועי כבר יודע, אנחנו מאוד מקשיבים ללקוחות, אז הפידבק של הלקוחות מביאים לנו, ואיך ולמה וכמה, זה מה שהפך את הנוטו בעצם למוצר שהוא בלי אינטגרציות, אוקיי? באמת, אנחנו חושבים על המרצה, קודם כל, אוקיי? והמרצה לא רוצה שנגדיר זה NTI, לא רוצה... הוא רוצה משהו פשוט שמתחבר לו לתוך המצב הקיים שלו, הוא אפילו לא צריך להדמיע את הסרטון מחדש, הוא אפילו לא צריך לחשוב איזה סרטון נתמך על ידי הנוטו, כי אנחנו בעצם תומכים בכל תוכן וידאו, אם זה OneDrive, Google Drive, Alongside זה בעצם מוטמע במודל, וזה וכמובן טובה גם כמובן לנדב ולאלי ולכל החבר'ה. הבייס שלנו בארץ, לפי דעתי, בנה את האופרינג המאוד ייחודי שיש לנו גם בעולם, כי החבר'ה בארץ הם מאוד ביקורתיים, לטוב ולרע, וצריך לדעת להקשיב לזה.
רק רוצה להוסיף שכמעט כל הטכנולוגיות שראינו כאן היום נמצאות בסל הטכנולוגיות של מיטל, אתם מוזמנים ממש למי שרוצה לרכוש אותם בצורה מהירה וזריזה, אפשר דרכנו. כן, חן וגילי, מאוד מרשים, יש משהו שאתם לא עושים שם? כאילו, איזשהו תחום שלא נגעתם בו? אני... ריקודי סטפס, אבל אנחנו עובדים על זה, זה גם אחד הכיוונים שאנחנו בודקים עכשיו. אנחנו לא מחסנים את הוידאו, זה הדבר הכי שאנחנו תמיד שומרים לא להגיע למצב הזה, שאנחנו בעצם עושים הוסטינג לוידאו, למרות שיש המון בקשות של לקוחות, על הנושא של העלאת סרטון של משתמש, של סטודנט, אוקיי? אין פתרון כולל כזה, יש פתרון של קטורה, שזה קטורה, שזה האקספרס קפצ'ר שיש להם, אין היום הרבה פעמים פתרונות מאוד פשוטים לסטודנט עכשיו לבוא, למודל, להעלות סרטון שלו כדי לקבל משוב. אנחנו כן מסתכלים טיפה לראות אם אפשר לעשות משהו כזה, אנחנו משתדלים לא להגיע למקומות של, כמו שהציגו פה, הנושא של לאחסן וידאו, אוקיי? מבחינתנו יש המון פתרונות טובים שעושים את זה, המטרה שלנו בעצם ממש לעשות tag alone, כמו שעם open up, הזוטו מודל, פתרון מדהים, אוקיי? אנחנו בעצם ישר רק מתלבשים על גבי זה, אז כן. אני חושב שכמו שרועי אמר, את זה, החיבור או הרובד הנוסף על טקסטים הוא סופר מעניין. נכון. הוא נושא ש... יכולנו להוסיף את זה בצורה יחסית מהירה, אם היינו עושים LTI שיוצא החוצה מהמודל, המטרה שהוא ממש לראות איך אנחנו תומכים ממש באקטיביטי של מודל עצמו. כלומר, שלא לשנות זה, כי פרוס הם עשו זה LTI החוצה. המטרה שהוא ממש משהו שהוא מתלבש על גבי משהו קיים. גם פתרונות LTI יש, והחיסרון שלהם שהם פתרונות LTI. בדיוק. אז המטרה שלנו ממש... אני עושה משהו יותר טוב. בדיוק, המטרה שלנו הוא להיות חלק מהמודל, לא להוציא את המרצה החוצה, אנחנו לא רוצים שקרקלים חיצוניים, איך לקנפג אותם, זה צריך להיות חלק מהמודל שלו בצורה מאוד, מאוד אינטואיטיבית, אם זה לא אינטואיטיבי, אנחנו פשוט יודעים, מרצים לא ישתמשו בזה, כאילו, חד וחלק. יפה, גם חזון חיובי מאוד, מעבר למה שראינו בתכונות שכבר כרגע קיימות. בסדר, כן, תשמעו. הזום זה צעד מאוד גדול שלפי דעתי בעולם הולכים אליו, איך להוסיף כלי למידה לזום, שם זה יהיה מאוד, מאוד מעניין שבה יש לך לא לחבר את זום, כמו שאנחנו כרגע פה, אוקיי? לחדור כן. אותו למודל, זה משהו שהוא... כן. אינטגרציה, שם המשחק. לגמרי. אינטגרציה שמאפשרת למידה כאילו מתקדם יותר, כן. כן. לחבר את זה. אז אני מודה לכם שהצגתם את העדכונים ואת התכונות. לאחר. גילי, רוצה להוסיף משהו עוד? אני מאוד אפשר להוסיף אחרי כל מה שנאמר. לא יודע, אני שומע אותך, אז אמרתי אולי עוד איזה משהו. מתי נקבל את כל זה? זה אפשר להוסיף. לא, אבל אני רוצה להוסיף שאנחנו באמת, כאילו, מאוד קשובים ללקוחות שלנו ומאוד אוהבים את הלקוחות שלנו. באמת אנחנו כאן לכל דבר שצריך. כל הכבוד. יפה, נראה לי, סיימנו את המצגות. ופה אנחנו מגיעים לכל מי שנשאר, נשארו אני ככה קצת מופתע שנשארו כל כך הרבה יחסית, אני לא יודע אם כולם ככה עירניים, אבל אני חושב שזה שלב השיח, הפתוח, החופשי, תוכלו... נדב, אנחנו נאלץ אבל פתוחה לפרוש, זה עד אחת היה ויש לנו... גם אני נאלצת לפרוש, אבל תודה רבה ותהנו מהמשך היום שלכם. נשמח לעשות שיח, אבל... אז אנחנו בדיוק, הנושא של השיח, אנחנו אולי נתחיל אותו עכשיו, מי שיש לו ויוצא, מי שיש לו נתונים, מידע, שאלות, בקשות, בבקשה לשתף אותנו. כן, לא הערכתי נכון את הזמנים של המציגים, וגם רציתי לדחוס יותר הצגות על חשבון השיח, אבל אם יש פה מישהו שרוצה לעלות איזה נושא שמאתגר, אולי לעזר בנו? אני לאחרונה הקמתי כמה... אמיר מויצמן. כן, מכון ויצמן. הקמתי כמה פרויקטים של low cost on-premise storage. אם זה מעניין, אז אני יכול להראות. המטרה שלי הייתה לתת עוד אפשרות לסטורג' שוויצמן מציעים. בדרך כלל המכון נותן פתרונות שהם ברמה גבוהה, מקצועית, וגם המחיר שלהם הוא בהתאם, ואני ניסיתי למצוא משהו שהוא
לואו קוסט שמתאים למידע שהוא לא קריטי, עם גיבוי או ללא גיבוי, ודגש היא למחיר כמה שיותר נמוך, אבל רק און פרמיס. הבנתי. טוב, אני רואה שאנשים מתמוססים, אז פחות חבל שלא חשבתי לשלב אותך קודם, לצערי. לא, לא, אנחנו, כמו שאמרנו, שנעשה עוד מפגשים. עוד מפגשים, נכון. בעניין הזה אולי בזה, אבל אפשר גם כמובן להציג את זה. בשמחה, בשמחה. כן, טוב. אני רואה שממש כולם לאט לאט נעלמים לנו, נעלמים ונעלמים הריבועים. כן. אז אולי נסגור את הפינה כמו שהיא. ואני מודה למי שהצטרף ונשאר עד עכשיו. הקלטה תעלה בהקדם, כולל מצגות. אני קושש את כל המצגות ככל שניתן ממי שהציג, ונשלח לכם דואר שהכל מוכן לצפייה. נכון, אלי? אתה רוצה להגיד עוד איזה משהו? לא, לא, אני חושב שסיכמת לגמרי. תודה לנדב, ואנחנו נמשיך את השיח הזה, כי הוא באמת נושא הוידאו, כמו שאמרנו, דורש התייחסות רצופה ועקבית סביב הנושא הזה, אנחנו נעשה מפגשים נוספים בעניין. ואם לכם יש נושאים נוספים שאתם רוצים להעביר אלינו, אז אתם מוזמנים לפנות אלינו כמובן אופליין. וכמו שאמרתי, כל הטכנולוגיות, או כמעט כל הטכנולוגיות, מופיעות בסל, אתם מוזמנים שם לחטט, ומי שלא קיבל את זה, אז אנחנו נשלח לו שוב. נדב. נכון. בסדר גמור. יאללה. תודה רבה לכולם. ביי, ביי. איך יונאים ועמוס. שיהיה לכולם עמוס היום. שבוע טוב, ביי ביי. ביי. ביי.